ערב טוב לכולם, אנחנו נתחיל בתרגול השני. האמת היא שאנחנו לא, בתרגול שעבר, אנחנו לא הספקנו את כל השאלות, אבל יש סעיף שאני רוצה, כן רוצה לפתור ולהמשיך אותו, וזה הסעיף האחרון. כאשר יש לנו, אנחנו פתרנו את המבנה הזה, אוקיי? כאשר יש לנו כאן כוח מפורז ושני כוחות מרוכזים, מצאנו את ההתארכות של כל קטע וקטע, ומצאנו את ההזזות של כל נקודה ונקודה. ובסעיף השני אנחנו פתרנו את המבנה כאשר יש לנו חיסום בנקודה D, ובסעיף האחרון שאנחנו לא הספקנו יש לנו אותו חיסום עכשיו אבל עם מרווח איזשהו דלטה. אז אנחנו רוצים לחשב את הריאקציה במקרה הזה, בסדר? אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות, ולאחר מכן נמשיך בתרגול השני. אז אוקיי, אנחנו אמרנו מקודם, בהתחלה המבנה שלנו היה מסוים סטטית, וכאשר אני רוצה, וכאשר אני שם את החיסום הזה, ואני מפעיל כוח P, מפעיל עומסים חיצוניים על המבנה, שהם יותר גדולים, או שהם סוגרים את המרווח, אם אני מפעיל כוחות חיצוניים שהם גורמים לסגירת המרווח, המבנה הזה הופך למבנה שהוא לא מסוים סטטית פעם אחת. אז במקרה ואני מפעיל עומסים כאלה, אני רוצה לדעת מהי הריאקציה בחיסום הזה. אז מה אני יכול לעשות? אז תראו, בעיקרון אני יכול להסתכל על המבנה הזה כאשר הוא כבר, הגיע, כלומר המרווח הזה כבר נסגר, אוקיי? להתייחס אליו, כאילו יש לנו את הדבר הזה, לעשות את מהלכי המומנט ו... פשוט לשחרר רגיל, אני רושק כאילו, אני עושה דגח למבנה הזה, אוקיי? רושם את שלושת הקטעים, מסרטט את הכוחות החיצוניים, שם את הריאקציות. עכשיו הריאקציות הם השתנו, כאשר אנחנו הופכים את המבנה הזה ללא מסוים סטטי, הריאקציות, הכוחות הפנימיים במבנה השתנו. אז רגיל, אנחנו נשים כאן למשל את ה-RD, וכאן RA, וגם נשים את הכוחות החיצוניים. עכשיו תראו, בעיקרון אנחנו יכולים לעשות את הדרך הזאת, אבל אנחנו אמרנו גם בתרגול שעבר, אנחנו יכולים לפתור בעזרת סופרפוזיציה. אז מה זאת אומרת? זאת אומרת פשוט להסתכל על המבנה הזה, כאשר פועלים עליו רק הכוחות החיצוניים, ופעם להסתכל עליו רק כאשר פועל, רק כאשר יש לנו את הריאקציה עצמה. אוקיי? וגם במקרה הזה אנחנו מסתכלים על המבנה כאשר כאילו המרווח הזה נסגר. אבל מה ישתנה? אז אוקיי, אם אנחנו עושים את הדבר הזה, אז מה ההבדל בין השאלה? שאלה רגע, אתה התחלת את התרגול, אני לא מצליחה להבין. כן, אנחנו התחלנו את התרגול, אני ממשיך פשוט את הסעיפים שלא לא פתרנו בתרגול שעבר. תודה. אז אוקיי, אז מה ההבדל בין מה שפתרנו השבוע, בשבוע שעבר לעכשיו? זה פשוט משוואת ההתאמה. משוואות שיווי המשקל הן אותן משוואות, אבל משוואת ההתאמה היא זאת היחידה שמשתנה. אז מה משוואת ההתאמה כאן? שהירידה, במידה ופועלים כוחות שסוגרים את המרווח, ההזזה בנקודה D, אני אומר דלטה, בנקודה D כלפי מטה, זה מקסימום יהיה שווה לדלטה ולא יותר, בסדר? אז מה שעליי לעשות, לחשב את הירידה הזאת, לתת ביטוי לירידה הזאת בעזרת הכוחות החיצוניים ועוד, וגם בעזרת הכוחות, בעזרת הריאקציה הזאת הנוספת שהתווספה למבנה. ואני עושה את זה בסופר פוזיציה. אז לפי השיעור שעבר שפתרנו, אנחנו אמרנו כאשר יש לנו את הכוחות החיצוניים, הנקודה הזאת D יורדת כלפי מטה ב-5PL חלקי 6EA. 5 שישיות, בסדר? וזה כלפי מטה. זה בעקבות הכוחות החיצוניים. עכשיו. אני רוצה עכשיו לדעת מהי ההשפעה של הריאקציה. אז גם כן אנחנו עשינו את זה בשבוע שעבר, יש לנו כאן שטח שהוא 3A, כאן שטח שהוא 2A, וכאן שטח שהוא A, והאורכים זה L,
זה גם L וזה 0.5L. אז אם אני רוצה עכשיו לראות, לחשב את הדלטה D כלפי מטה בעקבות תגובה, תגובה של המבנה, אז למה זה יהיה שווה? אז אם אני רוצה עכשיו לחשב את ההזזה רק בעקבות התגובה הזאת, אנחנו יודעים שמהלך הכוחות הצירויים הוא קבוע, הוא שווה ל-RD, וזה בלחיצה, נכון? מינוס RD. אז איך נחשב את השקיעה כלפי מטה? אז השקיעה כלפי מטה היא שווה להתארכות של המוט הזה, נכון? היא שווה להתארכות של כל המוט. ואני רושם כאן התארכות. אז למה שווה התארכות? אז זה למינוס RD כפול 0.5L חלקי השטח, חלקי EA, בקיצור, ועוד פעם, מינוס RD כפול 0 נקודה, סליחה, כפול L, זה צריך להיות L, חלקי פעמיים EA, ועוד פעם מינוס RD כפול L חלקי 3 EA. עכשיו, זה הביטוי של השקיעה בעקבות התגובה בלבד, שקיעה למטה, בסדר? אם אני רוצה לחשב את השקיעה למעלה, אז מה שאני צריך לעשות זה פשוט לקחת את הביטוי הזה ולהכפיל את זה במינוס. ויצא לנו תשובה שהיא חיובית, כי מן הסתם אנחנו רואים שהכוח RD הזה יעלה את זה כלפי מעלה. אבל אם אני רוצה את זה כלפי מטה, אז מן הסתם אני אדע שהתשובה שלי, הביטוי הזה, יהיה שלילי, כי אם אני אסתכל על ה-RD, הוא בכיוון ההפוך. אז מה שאני צריך לעשות עכשיו זה פשוט לסכום את הביטוי הזה עם הביטוי, עם כל הביטוי הזה, ולהשוות את זה לדלטה, ומשם לחלץ את הריאקציה. אני רוצה לדלג על זה, על הפעולות המתמטיות האלה, ולהמשיך בתרגול הבא, בסדר? זה מקובל עליכם? אפשר רק שאלה קטנה? כן. לגבי הסרטוט, למה אין לנו גם ריאקציה למעלה ב-A? יש לנו ריאקציה למעלה ב-A, אבל כדי לחשב את הכוחות הפנימיים במוט הזה, אני לא צריך אותה. בסדר? איפה הכנסת אותה בחשבון? מה? כאילו, איפה לקחת אותה בחשבון פה? היא מבורדת בתוך RD. אני לא צריך לדעת, אני לא צריך, למשל, יש לך, סתם למשל, יש לך את ה... זיז הזה, ויש לך כאן את הכוח. עכשיו, כדי לדעת את הכוחות הפנימיים, אתה צריך לדעת מהם הריאקציות? התשובה היא לא. אני יכול גם לדעת מהם הכוחות הפנימיים, מבלי לחשב את הריאקציות. העיקר זה למצוא את הכוחות הפנימיים. בסדר? כן, אוקיי. יש אפשרות שתחזור זריז על הנוסחה הזאת עוד פעם? לא הבנתי כל כך מה עשית פה. כן. זריז? זה חלק בהתארכות בעקבות התגובה. או על הכל, באופן עקרוני. כאילו, אני לא מצליח, כאילו, אני יודע מה זה ההתארכות מהתגובה, פשוט אני משווה את זה לדלטה וזה ייתן לי את התשובה. לא, שנייה, אני אמרתי שהתזוזה הסופית, בואו נגיד, השקיעה הסופית היא מורכבת מהשקיעה בעקבות הכוחות החיצוניים, ועוד השקיעה בעקבות התגובה הזאת, שאני לא יודע מה היא. אז אני, יש לי את הביטוי הזה, יש לי את השקיעה בעקבות הכוחות החיצוניים ממה שעשינו בשבוע שעבר, ואת השקיעה בעקבות התגובה אנחנו עכשיו חישבנו. אני סוכם את שני הביטויים האלה ומשווה אותו לדלטה ומחלץ את הריאקציה. בסדר? למה מוסיפים את זה לכוחות החיצוניים? יכול להיות שאני לא זוכר את זה משהו שהסברד או משהו קודם. אני שוב פעם אומר, אני אומר שהתזוזה למטה של D היא מורכבת, הסופית כאן, הסופית, היא מורכבת מהשקיעה למטה של הכוחות החיצוניים, ועוד הדלטה בעקבות התגובה. כאן D וכאן D. אז את הביטוי הזה כבר יש לי מקודם, אנחנו פתרנו,
והביטוי הזה עכשיו מצאתי. אני סוכם את שניהם, ומאלץ שזה יהיה שווה לדלטה. אוקיי. בסדר? אז זהו, זהו בעיקרון, זהו, אנחנו סיימנו עם התרגול הראשון, ונחזור לתרגול הרלוונטי שלהם. אז אנחנו נפתור תרגיל בטמפרטורות ומרווחים, וגם בתסבולות, אנחנו עכשיו נגיע ל... כמו שהיה לכם בשיעורי בית, בשאלה 4, מהו הכוח המקסימלי שאפשר להפעיל, עכשיו במבנה הזה יש לנו רק טמפרטורות, שינויי טמפרטורות, ואני אומר מהי הטמפרטורה, מהו דלטה T המקסימלי, שיוכל לפעול כאן על המבנה. בסדר? אז... טוב, אז בואו נדבר קודם כל על טמפרטורה. אז כפי שלמדתם בהרצאה, שינויי טמפרטורה גורמים להתפשטות החומר. כלומר, הם גורמים, החומר, כאשר אני מחמם אותו, הוא מתפשט, הוא מתעוות, והעיוות הזה, אני יודע לחשב אותו. אז יש לנו הגדרה שהעיבור הטרמי, העיבור הטרמי, שווה לאלפא כפול דלתא T. מה זה אלפא? אלפא זה מקדם התפשטות החומר, ודלתא T זה השינוי בטמפרטורה. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לחשב שינוי באורך, אז מה אנחנו עושים כדי לחשב שינוי באורך? אנחנו צריכים לעשות אינטגרל על העיבור כפול dx, ואת הנוסחה הזאת, או את העניין הזה, אנחנו כבר יודעים מהשבוע שעבר. אז אם אנחנו אומרים אוקיי, הקבוע, המקדם התפשטות הזה הוא קבוע, זה משהו שהוא תלוי בחומר, והדלטה T, בואו נגיד שהיא לאורך לא משתנה והיא קבועה, אז אנחנו נקבל את הנוסחה הזאת. אינטגרל על משהו קבוע זה פשוט להכפיל ב-L. אז אלפא דלטה T L, זה הנוסחה שאתם קיבלתם מארקדי. ובדרך כלל, כאשר יש לכם שאלה שיש בטמפרטורה, אז הטמפרטורה לכל אורך המוט היא אחידה. אוקיי? כלומר, לא משתנה בעזרת איזושהי פונקציה. מקסימום, אם היא תשתנה, אז רק בקטעים מסוימים, כמו שאנחנו הולכים לפתור בשאלה שלנו. וזהו, הערות חשובות שאנחנו צריכים לזכור כאשר מדובר על שינוי טמפרטורה, שאם יש לנו שינוי בטמפרטורה במבנים שהם מסוימים סטטית, אז המבנה מתעוות, אבל לא נוצרים כוחות פנימיים במבנה. מהסיבה הפשוטה שכל מבנה שהוא מסוים סטטית, ההגדרה שלו שאם לא פועלים עליו כוחות חיצוניים, אז כל הכוחות הפנימיים שווים בו לאפס. וטמפרטורה זה לא כוח. טמפרטורה זה פשוט אנרגיה. והאנרגיה הזאת היא לא גורמת לכוחות פנימיים במבנה שהוא מסוים סטטי. אבל במבנה שהוא לא מסוים סטטי, אז כן, השינוי בטמפרטורה יכול כן ליצור, לגרום להתפתחות כוחות פנימיים במבנה, כי אם המבנה הזה רוצה להתעוות, אז במבנה שהוא לא מסוים סטטי, יש דרגות חופש שהן חסומות, וכדי לקיים את האילוץ הגיאומטרי של הסמכים שיש לנו, אז אנחנו צריכים להפעיל, כן להפעיל, המבנה כן מפתח כוחות פנימיים כדי לשמור על האילוצים שיש לו. להפך ממבנה מסוים סטטי שהוא משוחרר פשוט. אז אוקיי, בואו נתחיל בתרגול שלנו. אז יש לנו את ה... אפשר שאלה, אחמד? כן. למה במבנה מסוים סטטית לא הבנתי, זה לא גורם להתפתחות? הרי המבנה גדל, ואז יש כוחות שנוצרים. אז בואו נגיד, יש לנו את המבנה המסוים הסטטית הזה, קורה על מוט על שני סמכים, אחד קבוע ואחד נייד, ואני עכשיו מפעיל דלתא T. מה הדבר הזה רוצה לעשות? הוא פשוט רוצה להתפשט. אני מפעיל כאן חימום, אוקיי? אני מפעיל כאן חימום, המוט הזה רוצה להתארך. אז אוקיי, הוא מתארך. זה מה שקרה לו. עכשיו, אם אני אעשה חתך בכל נקודה ונקודה, ואעשה סכום כוחות, אני לא רואה שיש כאן כוחות פנימיים, אוקיי? אבל במבנה שהוא לא מסוים סטטית, למשל, אם יש לי את אותו מוט, אבל עכשיו
יש לו שני חסימויים בשני הצדדים, הוא לא יכול להתאבד בכלל, אז, אתם, אז מצד אחד, הטמפרטורה רוצה לעשות לו את הדבר הבא. מצד שני, יש לנו את הסמך הזה שהוא קבוע. אז כדי להחזיר את המבנה, הזה, בואו נגיד שהוא, אם אני שחררתי את המבנה, אז הוא הופך להיות ככה, אבל בסופו של דבר הוא לא משוחרר, יש כאן אילוץ, אז האילוץ הזה יפעיל כאן כוח כדי להחזיר את הנקודה הזאת. ואז יהיה לנו כאן כוח במבנה. וזה מבנה לא מסוים סטטי. בסדר? כן, תודה. בבקשה. אז בואו נתאר את המבנה שיש לנו כאן ונפתור אותו. אז יש לנו כאן שני מוטות, אוקיי? אחד עם חתך קבוע, והשני עם חתך משתנה בקטע הזה, ובקטע הזה יש לנו כאן אותו חתך שהיה לנו כאן בבמות השני, אוקיי? והאורך של הדבר הזה זה L, והאורך של הדבר הזה 1.5L, ויש ביניהם איזשהו מרווח. ומפעילים על כל קטע וקטע טמפרטורה שונה. על הקטע הזה מפעילים דלטה T, חימום, חימום, מפעילים חימום בערך של דלטה T. שם חצי L, למה 1.5L? מכאן עד כאן. אני מסתכל על כל זה, על כל זה כמות אחד, ועל כל זה כמות אחר. בסדר? אז אוקיי, כאן אני מפעיל פעמיים דלטה T, וכאן אני מפעיל מינוס דלטה T. כלומר, כאן חימום, כאן פעמיים החימום, וכאן מינוס. מינוס חימום, כלומר קירור. בסדר? אז ודורשים מאיתנו, אומרים לנו לחשב מהי הדלטה T0, ומה היא דלטה T0? הדלטה T0 היא הטמפרטורה שגורמת לסגירת המרווח הזה. אז למה היא שווה? למה, קירור זה מקטין, אחמד? קירור זה גורם להתקצרות. אוקיי. כלומר, במקום להתארך באלפא דלטה TN, הוא מתקצר באלפא דלטה TN. בסדר? אז אוקיי, בואו עכשיו על המבנה הזה, פועלים שינוי הטמפרטורה האלה, ואנחנו רוצים לדעת מהו שינוי הטמפרטורה שסוגר לנו את המרווח הזה. שסוגר לנו את המרווח הזה מבלי שיהיה כאן, מבלי שאחד, מבלי שכל מוט יתנגש בשני. כלומר, הם לא... ינשק אותו, ינשק אותו. כן, בדיוק. המקדם התפשטות טרמי זה לכולם? כן, כל המוט הזה, או... כל הקטעים עשויים מאותו חומר שיש לו מודול אלסטיות E ומקדם התפשטות אלפא. אז אוקיי, אז כדי שהמרווח הזה ייסגר, אנחנו רוצים שהנקודה הזאת, בואו נסמן אותה ב-C, אוקיי? וזאת הנקודה C-Tag. אנחנו רוצים שהנקודה, ההזזה של נקודה C-Tag ימינה ועוד ההזזה של נקודה C-Tag שמאלה יהיו שווים, סכום של שתי ההזזות האלה יהיה שווה לדלטה. בסדר? עד כאן זה מובן? אבל גם C אמורה להתארך, לא? כן, אני אומר, הדלטה C הזאת, ה-C, הנקודה C, כדי שהמרווח הזה ייסגר, הדבר הזה צריך ללכת ימינה, לא, פשוט רשמת פעמיים C-Tag, אז כאילו אמרו לי פעם אחת C. זה C וזה C-Tag. זה לא C-Tag, זה כאן אחרי. זה C? כן, זה C. סבבה, בסדר? אז עד כאן זה מובן. אז אוקיי, אז אנחנו אמרנו שאין כאן, שאף אחד לא מתנגש בשני, כלומר רק פועלים על המבנה הזה, רק את הטמפרטורה, וכאן רק גם את הטמפרטורה. אין כאן כוחות. אז למה שווה ההזזה? ההזזה ימינה של נקודה C, היא שווה להתארכות של המוט הראשון. הנה, זה הקטע הראשון, זה הקטע השני, זה הקטע השלישי. אז היא שווה להתארכות של הקטע הראשון, ואני רושם כאן, התארכות. אתה צריך להכניס גם טמפרטורה, לא? כן, עכשיו, ממה נובעת ההתארכות הזאת?
אני רואה שעל המבנה הזה אין כוחות פנימיים, אבל יש לנו כאן טמפרטורה. אז למה שווה ההתארכות? לא, לאלפא, דלתא T, שזה דלתא T, והאורך L. עכשיו, למה שווה ההזזה שמאלה של נקודה C tag, היא שווה לה, תדברו איתי, ההתארכות של הקטע השני, דלתא L2 ודלתא L3, ועוד ההתארכות של הקטע השלישי. ואני רושם כאן, התארכות, התארכות. ולמה אני רושם את זה, התארכות? כי אם זה, אם אני הגדרתי שדלתא L זה התקצרות, אז הייתי צריך לשים כאן מינוס. כי אם אני אומר שזה התקצרות, אז אני צריך לדעת שהדבר הזה יתרום להתקצרות, תרומה חיובית. אבל המינוס דלתא T יתרום להתארכות בתרומה שלילית. בסדר? אז אוקיי. למה שווה ההתארכות של דלתא L2? רק ההתארכות שלו. אז זה פעמיים. אז זה קודם כל מקדם ההתפשטות, שהוא אותו מקדם ההתפשטות. השינוי בטמפרטורה, שזה חימום, שזה פעמיים דלתא T. ואני מכניס את זה בחיובי, בסימן חיובי, כי הוא תורם להתארכות, אוקיי? כפול האורך, מהו האורך? הוא L. כפול האורך שהוא L. עכשיו אני צריך להוסיף את ההתארכות של הקטע השני. אז זה ועוד מקדם ההתפשטות, כפול השינוי טמפרטורה. אבל רגע, באיזה סימן אני שם אותו? אני אומר, אני הגדרתי כאן שיש לי כאן התארכות, אז איך הוא תורם להתארכות? בשלילי. אז אני מכניס את זה בסימן שלילי. וכל זה כפול האורך. בסדר? את הביטוי הזה אני משווה לדלתא, כי זה, אני דורש, כדי למצוא את דלתא T, 0, אני דורש שהתזוזה הזאת, סכום התזוזות האלה, יהיו שווים ל... סליחה. לא. הכל דלתא. אנחנו מצאנו את הביטוי של התזוזה. אתה חושב כזה דלתא C, רגיל. נחבר ביניהם, נחבר בין שתי המשוואות שלנו. מה המשוואת, מה המשוואה שאני רוצה לחלץ ממנה את הדלתא T 0? זה פשוט הסכום של זה והסכום של זה. הדבר הזה זה כאן, והדבר הזה זה כאן. אז אני סוכם ביניהם ומשווה לדלתא ומחלץ את דלתא T 0. וכאשר אני עושה את הדבר הזה, אני מקבל שדלתא T 0 שווה ל-0.5 דלתא חלקי אלפא חלקי L, כפול L. מאיפה הבאת את הדלתא T 0? כי רשמת שם רק דלתא T כל הזמן. דלתא T, בסדר, אני מוצא את הביטוי של דלתא T ואני אומר, אוקיי, זה דלתא T 0. בסדר? לדלתא C טאג אתה צריך להכניס את זה, אוקיי, כי זה לצד השני. יש פשוט אינדקס 0 בהכל? כן. סבבה. אז איך אני יודע שהדבר הזה ביחידות נכונות? אני אבדוק. 0.5, אין לזה יחידות, נכון? זה סקלר. דלתא זה יחידות של מטר. אלפא זה 1 חלקי סלזיוס. ואל זה גם מטר. אז מטר ומטר מצטמצמים, ונשאר לנו רק סלזיוס, ההופכי, 1 חלקי 1 חלקי C, אז זה יוצא C. הכנסת את הדלתא C טאג במינוס למשוואה? לא, אני מכניס אותה בפלוס, למה? כי אני כבר סידרתי אותה. אבל זה סימנים הופכים, כאילו, זה שמאלה וזה ימינה. השאלה אם אתה לוקח את זה כימינה חיובי. כוונה, כמובן, הרי איך המרווח הזה ייסגר? כאשר הדבר הזה, יתארך, מתי זה ייסגר? כאשר שניהם מתארכים ביחד בדלתא. כלומר, כאשר שתי הנקודות האלה מתקרבות אחת לשנייה. אז אני צריך לעשות סכימה ביניהם. מה עשית בשורה האחרונה? בודדת את... כן, אני אומר, מה שעשיתי,
זה פשוט צחמתי את הביטוי הזה, את הביטוי הזה, צחמתי אותו עם הביטוי הזה, בסדר? בטוח שזה יוצא חצי שם? כי זה נראה לי איך זה נקודה ארבע. לא, זה כיוונים שונים בגלל זה. לא, אבל אם אתה מחבר זה יוצא 2.5, ושאתה מחלק ב-2.5 זה 0.4. אז זה 1, 1 ועוד 2, 3, נכון? מינוס 0.5, 2.5, נכון? 2.5, אלפא, דלתא T, L שווה לדלתא. 1 חלקי 2.5, כמה זה יוצא? 0.4. אז סבבה, אז אני יש לי טעות בתרגום. סבבה, אז זה יוצא 0.4. תודה רבה, אני אתקן את זה ואני אשים את זה. אז דלתא T שווה ל-0.4, דלתא חלקי אלפא, דלתא T, סליחה, אלפא כפול L. אבל אחמד, אתה לא מתייחס לזה שהחלק הראשון מתארך ימינה והחלק השני מתארך שמאלה? זה מה שיגרום לסגירה. קודם כל, אנחנו צריכים להבין איך הדבר הזה, איך המרווח הזה להיסגר, כאשר הנקודה C תזוז ימינה, וכאשר הנקודה C טק תזוז שמאלה, נכון? כן, סבבה, הבנתי. אז פשוט אני אומר, זה הדבר שאני, זה הדבר הראשון שנבע מההבנה שלי. אני אומר איך זה ייסגר, אני רושם ביטוי, ולאחר מכן עבור כל רכיב אני מוצא מה, למה הוא שווה בדיוק. קודם כל אני צריך להבין את הגיאומטריה, את הגיאומטריה בלבד, עזבו אתכם מהכוחות, נבין מה צריך, מה צריך לקרות כדי שהמרווח הזה ייסגר. אני רושם את המשוואה, ולאחר מכן מתחיל לחשב למה שווה התזוזה ימינה, למה שווה התזוזה שמאלה של החלק הזה ושל החלק. כאילו התעלמת אבל מהריאקציות שיש כאילו מהריתום, נכון? אני אומר שהם לא נמצאים, כי כל עוד שני הדברים האלה לא נוגעים אחד בשני, לא מתפתחים כאן כוחות. אנחנו על סף נגיעה, אוקיי? אוקיי. אז אוקיי. בסעיף ב' דורשים מאיתנו לחשב תגובות עבור דלתא T שהוא גדול מדלתא T 0. רגע, אבל המודל אלסטיות לא מעניין אותנו, ההתנגדות של כל חומר? בדלתא T 0 עדיין אף אחד לא מתנגש בשני. אז זה בינתיים לא מעניין אותנו. עכשיו בסעיף ב' זה יעניין אותנו. אני אומר, אני מפעיל עכשיו טמפרטורה שהיא יותר גדולה מ-0.4 דלתא חלקי אלפא L. אז מה יקרה? שני הדברים האלה, כבר כל אחד ייגע בשני, הם יתנגשו אחד בשני, כל אחד יילחם בשני, בסדר? ועכשיו יהיו לנו כאן כוחות פנימיים במבנה. הרי כאשר אני סוגר אותו, עכשיו המבנה הזה הופך לו ללא מסוים, סטטי. זה מובן? אני... אתם מבינים אותי? כן. בסדר? כן. אז... אוקיי, אז יש לנו את המבנה הלא מסוים, אנחנו אומרים, בואו נתחיל את זה כך. עכשיו נסתכל על המבנה הזה, כאשר המרווח הזה כבר נסגר, אוקיי? אני עושה כאילו דגח כאשר המרווח הזה כבר נסגר. כלומר, יש לנו את הדבר הזה כאן, יש לנו כאן את הקטע השני, והקטע שלישי. יש לנו כאן ריאקציה מהריתום, ויש לנו כאן ריאקציה מהחיסום השני, בסדר? אז סתם אני מניח שהריאקציה הזאת היא לחיצה בכיוון הזה, אוקיי? RA. וכאן אני לא יודע, אני יכול לסמן באיזה כיוון שאני רוצה, כל עוד אני עושה בסופו של דבר משוואת שיווי משקל, אז משוואת השיווי המשקל יודעת לתקן את הכיוון בסוף. אז אני כבר ילד גדול, אני יודע עם הריאקציה הזאת בכיוון ימינה, אז אני יודע שהריאקציה השנייה צריכה להיות בכיוון שמאלה. האם הטמפרטורה תיכנס במשוואת שיווי המשקל? לא. לא, זה לא כוח. זה לא כוח, אז בדיוק. אז מה המשוואת שיווי המשקל כאן? ש-RA מינוס RB שווה ל-0.
אוקיי, יש לנו רק משוואה אחת עם שני נעלמים. כלומר, אני לא יכול למצוא את הריאקציות בעזרת שיווי משקל, אני צריך להשתמש במשוואת התאמה. אז מה משוואת ההתאמה? משוואת ההתאמה היא אותו משוואה שרשמנו כאן. היא אותה משוואה, כי סך כל ההתארכויות של כל המבנה הזה צריך להיות שווה לדלטה. ואם מישהו שהוא, בוא נגיד, לא מבין את זה ככה, אז בואו נסרטט את זה ונראה לכם את זה. אז שנייה, אני בואו נעשה העתק לדבר. אבל אין לנו דלטה, סגרנו את המרווח. נכון, אבל... הבנתי מה אתה אומר. אתה אומר שכל ההתרקויות בכל המבנה יהיו שוות לדלטה? כן, בסופו של דבר. עכשיו, מי שלא רואה את זה, מי שרוצה באמת להשתכנע בדבר הזה, אז בואו נוכיח לכם את זה. אז אוקיי, בואו נעשה את זה כאן. זה המבנה. ועכשיו בואו נסרטט בכחול או בירוק את המבנה. באדום הכי טוב. בכחול, נו. את המבנה לאחר הדפורמציה. אז אוקיי, אני אומר לעצמי, הדבר הזה מתארך, והדבר הזה, בחלק הזה מתארך, ובחלק הזה מתקצר, לא יודע. אולי נקודה C תלך לשם, אולי נקודה C תלך לשם, לא יודע. אז אני מניח. בסדר? אני מניח, לא אכפת לי. העיקר שאני אעשה דבר שהוא נכון. יש שתי אפשרויות, מספיק שאני אעשה אחת האפשרויות והכל יהיה בסדר. אז בסדר, אני מניח שהנקודה הזאת הולכת להיות כאן. בסדר? זה כאילו המקסימום שיכול להתארך. כן, בואו נגיד, אני מסרטט את המבנה לאחר הדפורמציה. בסדר? אני רוצה לראות איך זה נראה, ומשם אני רוצה לראות בסוף מהי משוואת ההתאמה. איך, כן, מהי משוואת ההתאמה. אז אוקיי. בואו נסתכל, נגדיל את זה. אז בואו נגיד, אנחנו רוצים עכשיו להרכיב את משוואת ההתאמה. מה אנחנו יודעים? שמהנקודה הזאת, אני אסרטט את זה בכחול, מהנקודה הזאת, עד הנקודה הזאת, למה זה שווה? מהנקודה הזאת, הזאת, עד הנקודה הזאת, למה זה שווה? דלתא, לא? דלתא אחד. להזזה של נקודה C, ימינה, נכון? אני אומר, תמיד תעשו, תנסחו קודם כל משוואה של ההזזות של נקודות. לאחר מכן תגידו שזה, תחברו בין ההזזות של המבנה לדפורמציות שקורות באלמנטים. קודם כל לרשום משוואה של ההזזות. בסדר? תקחו את זה ככלל. זה יעשה לכם הרבה יותר קל. בסדר? אז אוקיי. הדבר הזה שווה לדלטה C. אוקיי. ומהנקודה הזאת, מהנקודה הזאת, עד הנקודה הזאת, למה זאת תהיה שווה? לדלטה C, טאג, גם שמאלה, נכון? כן. עכשיו רגע, אני אומר, שנייה, דלטה C הזאת, הדלטה C הזאת, בכמה היא גדולה מדלטה C הזאת? כלומר, הדבר הזה קודם כל, זז ימינה, המרווח הזה נסגר, בדלטה. נכון? המרווח הזה נסגר, ואז הוא עשה אותו דרך כמו, כמו החלק השני, נכון? אז אני יודע ש דלטה C היא יותר גדולה ב מדלטה C טאג, בכמה בדלטה. אוקיי, אז זאת משוואת ההתאמה שיצאה לי. האם משוואת ההתאמה הזאת היא אותה משוואת התאמה שיש לנו כאן? בואו נראה מה אני רשמתי כאן. אני רשמתי שהתזוזה הזאת ועוד התזוזה הזאת, C טאג, יהיו שוות לדלטה. אז בואו נעביר את האיבר הזה לחלק השני.
לאגף השני, אני אקבל שדלטה C מינוס דלטה C טאג בכיוון הזה, יהיה שווה לדלטה. אבל החץ הופך את המינוס. בדיוק, החץ הופך את המינוס. אז לא משנה מה תעשו, אוקיי? איזה אופציה אתם תבחרו. למשל, אם הייתי מניח שהנקודה הזאת זזה לצד השני, גם הייתי מקבל בסופו של דבר את אותו משוואת ההתאמה. לכן, תמיד כדי לבנות משוואת ההתאמה, תציירו את המבנה לאחר הדפורמציה, אוקיי? אתם לא יודעים בדיוק איך, לאיפה תניחו מת לכם, בסדר? תבנו קשר גיאומטרי, ולאחר מכן תחברו את זה למה שקורה, למצב המסע שיש לכם כאן. בסדר? אז אתם הבנתם מאיפה הגיעה משוואת ההתאמה? כן, אני מניח שכן. זה מובן לכולם, נכון? כן. אז בואו נמשיך עם המשוואת ההתאמה שאנחנו... אחמד, אפשר שאלה רגע? כן, ברור. בעצם, אם אני גם רוצה אחרי זה לגלות ריאקציות נגיד, אוקיי? עכשיו אנחנו רוצים לגלות את הריאקציה. כן, אז הריאקציה זה בעצם כוח שיגרום לי למות לחזור בדלטה C-tag, נכון? הכוחות, שנייה. תראו. הכוח שיבוא חזרה מנקודה B. הריאקציות, תראו, במבנה שהוא לא מסוים סטטית, הריאקציות, אני לא רוצה עכשיו לדבר על משהו שהוא ספציפי, הכוח הזה יחזיר את הנקודה, אני עכשיו רוצה לומר משהו שהוא כללי. הריאקציות שפועלות על המבנה בעקבות היתירות הסטטית, הם מקיימות את האילוץ הגיאומטרי שקיים במבנה. בסדר? מהו האילוץ הגיאומטרי? זה תורת החוזק אחד. אנחנו צריכים לדעת מהו. כאשר אני אומר אילוץ גיאומטרי, אני מתכוון למשוואת ההתאמה. בסדר? זה העניין בתורת החוזק אחד, למצוא את משוואת ההתאמה, לדעת מהי. בסדר? שזה פשוט בא רק, אך ורק מגיאומטריה. אז זה מה שאמרתי, אם אני מחפש כוח שיקח לי את המות AC בחזרה, דלטה C-tag. אם הכוח שפועל, אם ה... הרי עכשיו אמרנו שהמות AC... אולי נתקדם טיפה בשיעור, ואז מי שיש לו שאלות פרטיות, יכול לשאול בסוף. אני גם מעדיף את זה. בסדר? בבקשה. אוקיי, אז אנחנו ראינו שיש לנו את המשוואה הזאת, שזאת באה משווי משקל, וזאת משוואת ההתאמה. אבל רגע, אין לי את אותם נעלמים. אמן, יכולתי להגיד גם משוואת התאמה אחרת, יכולתי להגיד ששתי הנקודות זזות שמאלה והרווח נסגר? כן, כן, זה מה שאני אמרתי מקודם. אני אמרתי, הייתי יכול גם לסרטט את המבנה המעוות לצד השני, לבנות משוואת ההתאמה, והיא תהיה נכונה. בסופו של דבר, משוואת ההתאמה היא לא תלויה בעומסים. אתם רואים מהמשוואה הזאת? אין לי כאן עומסים, אני לא רואה ריאקציות, אני לא רואה כוחות, אני לא רואה התארכויות, אני רק... משוואת ההתאמה מורכבת אך ורק מההזזות של נקודות, גיאומטריה, בלבד. לא משנה אם הנקודה הזאת זזה ימינה, זזה שמאלה, תמיד משוואת ההתאמה תהיה אחידה לכל המבנים. אולי היא רשומה בצורה אחרת, אבל בסופו של דבר זאת אותה משוואה. בסדר? אז אוקיי. אז זאת משוואת ההתאמה, וזאת משוואת שיווי המשקל. כדי לחשב את ה... עכשיו אנחנו צריכים להציב כאן, לראות, לקשר בין ההזזות לדפורמציות שקורות במבנה. אז למה שווה ההזזה ימינה של נקודה C? כמו קודם, היא שווה להתארכות של המות הראשון. ואני רואה שהם התארכות. למה שווה? הזזה גם ימינה של נקודה C-tag. עכשיו אני רוצה לומר את הדבר הבא. היא שווה להתקצרות של החלק הראשון ועוד ההתקצרות של החלק השני. בתרגול עצמו, איפה שפתרתי בדפים, אני לא עשיתי את הדבר הזה. אני עכשיו פותר אתכם בדרך אחרת. אבל אתם תראו שבסופו של דבר יצאו לכם אותו שיטות. בסדר?
כולם מסכימים שהתזוזה של נקודה C טאג היא שווה להתקצרות של החלק הראשון ושל החלק השני? אבל החלק השני לא מתקצר, לא הוא מתארך. לא משנה לי מה, אני אומר, אני שוב עוד פעם, אלה קשרים גיאומטריים שהם לא קשורים, הם לא קשורים בעומסים שפועלים על המבנה. לא קשורים. לא יודע, זה מתארך. הבנתי, זה... אתה אומר בגדול זה מתקצר, אז לא מעניין אותי מה יתקצר ומה יתארך. כן. אני פשוט רוצה ליצור שהוא, ליצור, לכתוב איזשהו קשר גיאומטרי שהוא נכון. לא משנה לי מה, מה, מה הכוחות שפועלים. אתם צריכים, זה, זה אחד הדברים המהותיים שפותרים מבנה שהוא לא מסוים סטטי. בסדר? אני, את המשוואות ההתאמה זה גיאומטריה בלבד, לא קשור לכוחות, בסדר? ושיווי משקל, זה, זה מה שקשור לכוחות. אז בסדר, אז התזוזה של החלק, התזוזה של דלתה סי טאג, היא שווה להתקצרות של התזוזה הזאת. ימינה שווה להתקצרות של הדבר הזה, ועוד ההתקצרות של הדבר הזה. כולם מסכימים? כן, כן. אוקיי, אז מישהו אמר לא, אז אני אסביר. בואו נגיד שהחלק הזה, החלק הזה, איפה שאני מצביע, הוא לא מתארך. הוא לא מתארך, לא מתקצר, לא קורה לכלום. ורק החלק הזה מתקצר, אוקיי? אז אם הדבר הזה יתקצר, זאת אומרת שהנקודה הזאת צריכה איפה להגיע? לכאן. היא צריכה להתקדם ימינה, נכון? אבל המבנה הזה מחובר לנקודה הזאת, והמבנה הזה לא מתארך ולא מתקצר, אז כלומר, התזוזה של הנקודה הזאת והתזוזה של הנקודה הזאת הן צריכות להיות שוות. ולכן, איך הדבר הזה משפיע על התזוזה ימינה של הנקודה הזאת? התזוזה ימינה של הנקודה הזאת שווה להתקצרות שלו. אוקיי. זה הקשר הראשון. זה הקשר בין ההזזה ימינה של נקודה C-tag למות הזה. עכשיו, בואו נראה מה הקשר של הנקודה, של ההזזה של נקודה C-tag ימינה למות השני. אני אומר, אוקיי, המות הראשון, העמות השלישי הזה, הוא לא מתארך, לא מתקצר. בואו נראה רק מה קורה כאשר הדבר הזה מתקצר. אז אוקיי, אם הדבר הזה לא מתארך ולא מתקצר, אז הנקודה הזאת אסור לה לזוז, נכון? כי אם היא תזוז, אז הדבר הזה יקרה לו איזה שינוי באורך, וזה לא מה שקורה לו. אז הנקודה הזאת תישאר במקומה. ורק הנקודה הזאת תזוז ימינה. והתזוזה של הנקודה הזאת ימינה היא שווה לכל ההתארכות. של הקטע, של הקטע השני הזה. בסדר? ולכן, התזוזה הזאת, דלתה C, טאג, ימינה שווה להתקצרות של החלק השני, של החלק השני, ואני רושם כאן התקצרות, ועוד ההתקצרות של החלק השלישי. ואני רושם התקצרות. אוקיי, אז למה שווה ההתארכות של החלק הראשון? אנחנו יודעים עכשיו שעל המבנה הזה, הלא מסוים סטטי, כאשר נסגר המרווח, יש לנו כאן כוח, יש לנו כאן כוח לחיצה, בכל עמות, נכון? יש כאן כוחות פנימיים, ואני יודע שהכוחות הפנימיים, במכניקה הנדסית, שווים ללחיצה, והיא שווה למינוס RA, נכון? ולא רק זה, אז על הקטע הראשון פועל כוח לחיצה מינוס RA, ועוד, וגם יש לנו כאן התארכות. יש לנו כאן, סליחה, טמפרטורה, והיא גורמת להתארכות. אז אוקיי, בעקבות הטמפרטורה, למה תהיה שווה ההתארכות? אלפא, דלתה T, ואני מכניס אותה בפלוס כי היא תורמת להתארכות, כפול האורך שזה L, נכון? ואנחנו רוצים לדעת, מה גורם את הלחיצה של הקטע הזה, מה היא תורמת להתארכות? האם התרומה היא חיובית או שלילית? שלילית. ולכן אני מכניס אותה במינוס. בסדר? אז מינוס. אחמד, אתה עושה עכשיו את סעיף א'?
את סעיף ב', לא, את סעיף ב'. סעיף ב', סעיף ב'. כי זה מדובר על הטמפרטורה, לא הבנתי איך אתה מכניס את זה לזה. אז אני חוזר. בסעיף א', אנחנו מצאנו את הטמפרטורה שסוגר את המרווח הזה. בסדר? מבלי ליצור כוחות באלמנטים. עכשיו אני מפעיל טמפרטורה שהיא יותר גדולה מהטמפרטורה הזאת שגורמת לסגירת המרווח. אז כתוצאה מהדבר הזה, התפתחו באלמנט הזה כוחות פנימיים וריאקציות. אז אני רוצה למצוא את הריאקציות. בסדר? אז איך אני מוצא את הריאקציות? בעזרת משוואת שיווי משקל ובעזרת משוואת התאמה. אז אני מתייחס למבנה הזה כאשר המרווח הזה נסגר כבר, ופועלים עליו הריאקציות האלה. ואין לנו כאן כוחות פנימיים בתוך, אין לנו כאן כוחות חיצוניים בתוך האלמנטים. אז מה המשוואת ההתאמה? זאת המשוואה הזאת. סליחה, משוואת השיווי משקל. זאת המשוואה הזאת. ועכשיו אני רוצה, אוקיי, יש לנו משוואה אחת עם שני נעלמים, חסר לי עוד משוואה. מה המשוואה? משוואת ההתאמה. ומה המשוואת ההתאמה? איך אני מוצא אותה? אני מסרטט, אני מניח איזשהו עיוות לכל המבנה. אני מסרטט את המבנה הזה לאחר העיוות. מניח איזשהו עיוות. ויוצר, ומוצא את הקשר הגיאומטרי בין ההזזות למה שקורה בפועל. בסדר? ומכאן הגענו לנוסחה הזאת, למשוואה הזאת. אחמד. כן. תמיד משוואת התאמה תהיה תלויה בגיאומטריה של המבנה? תמיד זה עובד ככה? כן, זה תמיד יעבוד ככה. תראה, יש מרצים בו נגיד, או מרצים, אולי ארקדי, מתרגלים, לכל אחד יש את הגישה שלו. אבל, כאילו, הם ישירות אומרים, אוקיי, הדלטה C הזאת היא שווה להתארכות. אז רושמים במשוואת ההתאמה ישירות את ההתארכות. זה נכון, אבל בואו נגיע מאיפה הרגליים צומחות. למה הוא ישר אמר את ההתארכות? קודם כל נכתוב את הקשר הגיאומטרי, ולאחר מכן נחבר את זה לדפורמציות שקורות במבנה. אז תמיד זה, אני תמיד מעדיף, מעדיף שתרשמו את הגיאומטריה. בסדר? זה RL. שנייה, זה הביטוי של השנייה. אז אנחנו אמרנו שהטמפרטורה נכנסת בחיובי להתארכות, והלחיצה נכנסת בשלילי. בסדר? אז זה מינוס R. למה אבל ה-L2 זה הנחה שהוא מתקצר? כן, אני הנחתי. כי אם הוא יתחמם, אז איך זה הגיוני בכלל שהוא יתקצר? הדבר, אוקיי, אז כאשר הדבר הזה מתחמם, המוט הזה דוחף את המוט השני. וגם המוט השני דוחף את המוט הראשון. אז אני לא יודע מי מנצח את השני. אבל בהכרח האמצעי מחמם יותר, אז הוא ידחוף יותר, לא? אוקיי. כאילו, כי הוא כפול שתיים. אולי אתה הבנת את זה ככה, אני לא הבנתי את זה ככה, אבל אני עשיתי את מה שעשיתי. אז בסופו של דבר, כשאני אקבל את התשובות, את התוצאות, כשאני אקבל את התוצאות, אז בואו נגיד, האמת תצא לאור, בסדר? ונדע מהו, איך המבנה הזה נראה בסוף. בסדר? אני מקווה שכן. אוקיי. אז אוקיי, אז רשמנו את משוואת ההתאמה, עבור כל רכיב ורכיב במשוואת ההתאמה, אני רושם למה הוא שווה, מקשר בינו לבין הכוחות, לבין התכונות של החומר, את הערכויות וכל הדברים האלה. אז אני אומר שהתזוזה ימינה של נקודה C שווה להתערכות של החלק השני. החלק השני פועלים עליו לחיצה וגם חימום. אז החימום נכנס בפלוס, הלחיצה נכנסת במינוס. כי הלחיצה גורמת להתקצרות, והתקצרות שווה למינוס התערכות. בסדר? אז זה מינוס RL חלקי השטח, שזה A, שזה אחד. אשכרה, אתה יכול פשוט להניח כל דבר? מה? כן, אתה יכול להניח... ממש יכול להניח כל דבר. כן, בדיוק. אתה יכול להניח כל דבר. תמיד עדיף, כמובן, לסרטט באיך נראה לך, לפי הכוחות, איך זה נראה, אבל למי שאין לו את זה, בואו נגיד, אז הוא יכול לסרטט כל דבר, לעבוד בצורה מסודרת, ובסוף לקבל את התוצאות הנכונות שיתקנו לו את מה שהוא הניח. בסדר? זה באופן עקרוני. אז ההתקצרות... זה RA, נכון? לא רק R. כן, בסדר. RA שווה ל-R.
או בואו נגיד, אוקיי, RA. אז ההתקצרות של החלק השני. למה שווה ההתקצרות של החלק השני? החלק השני עובר שינוי טמפרטורה, חימום, וגם לחיצה. למה לחיצה? כי כל האלמנט הזה מרגיש את אותו כוח לחיצה, והוא קבוע. בסדר? אז איך הלחיצה תתרום להתקצרות, בחיובי או בשלילי? בשלילי. איך הלחיצה תתרום להתקצרות? חיובי, הפוך. חיובי, נכון? לחיצה גורמת להתקצרות. אז היא תיכנס בחיובי. אז זה יהיה RA כפול L חלקי E כפול השטח, שזה 3A. זה מובן למה זה נכנס בפלוס? לא ממש, וגם למה אתה לא לוקח את את החום? אני עכשיו אקח את החום, אני מחשב מה התרומה של כל דבר ודבר בנפרד. אוקיי. בסדר? אז למה זה נכנס בחיובי? הגדרת את הלחיצה חיובי ו... לא, כי אני אמרתי, אני הגדרתי שדלטה L2... התקצרות חיובי, סליחה. התקצרות. אני הגדרתי שההתקצרות היא חיובית. בסדר? אז איך הלחיצה תורמת להתקצרות? היא תורמת לה, היא תורמת לה בצורה חיובית. אז אני מכניס את התרומה הזאת עם סימן פלוס. למשל, איך החימום ישפיע על ההתקצרות? מה התרומה של החימום להתקצרות? שלילי. שלילי. אז לכן אני יודע שהרכיב של הטמפרטורה צריך להיכנס בסימן סופי שהוא שלילי. אז זה יהיה מינוס אלפא כפול. מה השינוי הטמפרטורה? זה פעמיים דלטה T, כפול האורך שזה L. כל זה, כל הדבר הזה, שווה להתקצרות של הקטע השני. עכשיו נוסיף את ההתקצרות של הקטע השלישי. עכשיו, גם הקטע השלישי פועל עליו, פועלים עליו כוחות לחיצה, וגם טמפרטורה שהיא קירור. מינוס, מינוס דלטה T. אז הקירור הזה, איך ייכנס, איך יתרום לה? מה רשמת אחרי האלפא? אלפא כפול, פעמיים, כפול L. אז אוקיי. חיובי. חיובי, אז הקירור של החלק השלילי, החלק השלישי הזה, גורם לתרומה שהיא חיובית. התרומה של, עוד פעם, התרומה של הקירור היא חיובית להתקצרות, ולכן, אני יודע שבסופו של דבר, הטמפרטורה בחלק השלישי תיכנס בסימן חיובי. אז זה יהיה אלפא כפול דלטה T כפול האורך שזה 0.5L. אוקיי, ועכשיו על הקטע השלישי לא רק טמפרטורה יש, אלא גם כוח לחיצה. אז מה יתרום כוח הלחיצה להתקצרות? חיובי. חיובי. אז זה יהיה RA כפול האורך, שזה 0.5L, חלקי השטח, שזה E כפול 1.5A. זה מובן? אחמד. זה לא 1.5. אחמד. 1.5 השטח. והאורך הוא חצי. כן. לא השתמשת ב-RB כביכול, כי הלכת משמאל לימין, וכאילו סגרת מצד שמאל את כל כן. כלומר, כאן אני כבר ישירות השתמשתי במשוואת שיווי המשקל. אני אמרתי, אוקיי, ה-RB וה-RA שווים בסופו של דבר, אז כל המהלך הזה שווה ל-RA. הבנתי, ויש מצב שאני אתייחס לשניהם במשוואת התאמה, או ש... אתה יכול, כן, אתה יכול. כלומר, אתה יכול לבנות... בואו נגיד שאתה לא יודע. למרות שזה לא... לא, עדיף לעשות את זה ככה, בסדר? זה יבלבל, זה אך ורק יבלבל. אתה יכול, כן, להסתכל. שעל הקטע השני הזה פועל כוח לחיצה RB, ועל הקטע הראשון פועל כוח לחיצה RA, ובסוף אתה תציב את הקשר הזה במשוואה, ואז אתה תקבל את הדבר הזה. אני השתמשתי ישירות בקשר הזה, בסדר? כן, בסדר גמור. מצוין, אז אוקיי, בואו נסיים עם השאלה הזאת.
אז מה שעלינו, מה שנשאר עלינו זה פשוט להציב. נציב במקום דלתה C ימינה את הביטוי הזה. ובמקום דלתה C טאג אנחנו נציב את כל הביטוי הזה. בסדר? ושימו לב עם מה אנחנו נשאר. דלתה T זה נחשב ידוע, למה? כי אומרים לנו שפועל על המבנה דלתה T שהוא גדול בדלתה T 0, כלומר זה נחשב לנו ידוע. ומי שלא ידוע כאן, מי שהנעלם כאן זה רק RA, והדלתה הזאת היא גם ידועה, אז זהו, נשארנו עם משוואה עם נעלם אחד. אני לא רוצה עכשיו להציב במקום כל דבר משהו ולפתור את המשוואה הזאת, אתם פשוט תקבלו את הדבר הבא. אם תפתרו את זה. יהיה לכם ש-RA יהיה... אחמד, אתה יכול להסביר לי עוד פעם בבקשה, רק את המשוואות ככה בקצרה, מה... קצת לא הצלחתי לעקוב אחריך. בסדר, רק לי. מינוס 0.5 דלתה EA חלקי L. רק לפני שאני מסביר לך, אחרי שאנחנו מציבים כל דבר כאן במשוואה ומחלצים את RA, אנחנו מקבלים את הדבר הבא, אוקיי? ואיך נדע שהכל כאן תקין? בואו נבדוק יחידות. אז מה היחידות של אלפא? אנחנו צריכים להציב את הדלתה T את הדלטה T שמצאנו קודם. רק אני שומע אתכם, אני שומע אתכם קודם. תראו, חברים, אם אתם עכשיו מציבים את דלתה T 0, מה אתם תקבלו? אפס. ותבדקו את זה. תראו, אולי יש לי כאן טעות ב... כי זה בדיוק לפני שהם נוגעים אחד בשני. מה? לא, לא משנה. אוקיי. טוב, אז בואו רק נבדוק את היחידות. אז אלפא זה 1 חלקי סלזיוס, טמפרטורה זה סלזיוס, E זה פסקל, ו-A זה שטח. נכון? מטר רבוע. מה זה פסקל? זה ניוטון למטר רבוע. אז מה אני אקבל כאן? מטר ומטר מצטמצם נשאר עם ניוטון, C ו-C מצטמצם, ובסוף של הדבר נשאר עם ניוטון. אז זה תקין. בואו נבדוק כאן. אני אומר, הדלטה זה ביחידות של מטר, ה-E זה ניוטון חלקי מטר רבוע, ה-A זה מטר רבוע, וה-L זה מטר. זה מצטמצם עם זה, זה מצטמצם עם זה, נשאר עם ניוטון, גם כאן הכל תקין. אז ככה בודקים את הביטויים שיצאו לנו. בסדר? מבחינתי, במבחן, אוקיי? במבחנים, אתם רושמים את ה... בואו נגיד, אתם רושמים את המשוואה הזאת בצורה נכונה, אתם מחשבים את ההתארכויות בצורה נכונה, מה שיוצא לכם בסוף, המקדמים האלה, זה לא מעניין אותי, בסדר? ורק תשימו לב שהביטויים שאתם קיבלתם, הם באמת יחידות, ביחידות המתאימות. בסדר? זה מה שמעניין אותי כשאני בודק בחינה. הדברים האלה זה לא כזה חשוב. העיקר ההבנה. אבל עדיף, כמובן, איך אתם לא תטעו, ככל שאתם פותרים, מתרגלים הרבה יותר, זה פשוט יצא לכם בסוף תשובות שהן נכונות. אחמד, רק דבר אחד לא הבנתי ברשותך, למה בהתחלה לא התייחסנו למודל האלסטיות של החומרים ובאמת כן? כי אנחנו רואים בתרגול עצמו שההתארכות לא קשורה למודל האלסטיות. בסדר? אבל עכשיו גם דיברנו על התארכות. מה? מודול האלסטיות, מודול האלסטיות נכנס כאשר אני מחשב התארכויות בעקבות כוחות. כאן אני מחשב התארכויות בשאלה בסעיף א', אני חשבתי את ההתארכויות כאשר רק פעלו הטמפרטורות האלה ולא גרמו להתפתחות כוחות פנימיים, ולכן לא השתמשנו במודול האלסטיות. כאשר אני הפעלתי טמפרטורה שהיא יותר גדולה מ-T0, התפתחו במבנה כוחות פנימיים, ואם התפתחו כוחות פנימיים,
כלומר, הכוחות הפנימיים גורמים לעוד דפורמציות, וכאן אנחנו נצטרך את המודל האלסטיות. בסדר? תגיד לי אם אני טועה לפי מה שהבנתי, הטמפרטורה, אמנם הרכיבה, אבל המודל אלסטיות לא מתנגד שהטמפרטורה רוצה להרחיב או להאריך. עוד פעם? המודל אלסטיות לא מתנגד לטמפרטורה להאריך את המוט. כן, בדיוק, בדיוק. אז אוקיי, אנחנו מצאנו את הריאקציה, נשאר לנו רק את הסעיף האחרון, לא יודע אם נמשיך בחומר או לא, אבל כן, בואו נפתור את זה בצורה מהירה. אז בסעיף האחרון אני הוספתי את זה, אני לא רשמתי אותו כאן, אז מהי הטמפרטורה המקסימלית שאנחנו יכולים להפעיל על המבנה הזה? בסדר? אז איך נקבע את זה? כמובן לפי המאמצים. אז רק שנייה, בואו ננקה כאן את הדף. אחמד, אם לא הייתי מניח כמו שהנחת שהראשון מתארך והשתיים אחרים מתקצרים, זה לא יצא טוב? זה היה יוצא טוב. כל עוד אתה... לא, כי אם הייתי אומר שכולם מתארכים בשביל... בצורה נכונה. אם אתה היית אומר שהחלק הראשון הוא, כן, הוא זה שמתקצר, והחלק השני הוא זה שמתארך, אוקיי? אז תרשום את הכל בהתאם למה שהנחת, והמתמטיקה תסדר את זה. כן, אבל הייתי חייב להגיד שחלק מתקצר, חלק מתארך. כן, עדיף, בואו נגיד. למה להסתבך וללכת כאשר זה מתארך וזה מתארך? אפשר להשתמש במשוואת ההתאמה, במשוואה שרשמנו בסעיף א', אפשר. אף אחד לא אמר. אתה יכול להגיד שזה קצת מתארך וזה גם קצת מתארך. זה גם. אוקיי, זה היה עובד גם. אני אומר לך, במשוואת ההתאמה אתה יכול לכתוב בכל צורה שהיא, העיקר שהיא תהיה נכונה, גיאומטרית. אז אוקיי, רק נפתור את הסעיף האחרון. אומרים לנו, כאשר פועל לנו דלתה T שהוא גדול, יותר גדול מדלתה T 0, מהו השינוי הטמפרטורה המקסימלי שאני יכול להפעיל על המבנה הזה. אז נתון, ואומרים לנו שמאמץ הקנייה בלחיצה, בלחיצה ובמתיחה הוא שווה לסיגמה Y. בסדר? פרמטר. עכשיו, איך אנחנו... כמו שאמרתי, איך אנחנו קובעים מה הטמפרטורה המקסימלית? לפי המאמצים במבנה. אז כאשר פועלת לנו טמפרטורה שהיא יותר גדולה מדלתה T0, יהיו לנו כוחות פנימיים, אם יש לנו כוחות פנימיים, אז יש לנו מאמצים. אז מה עם הכוחות הפנימיים על כל המבנה הזה? כמו שמצאנו מקודם, זה RA, נכון? והוא קבוע. והוא לחיצה גם. כלומר, איזה תסבולת תקבע את ה... כלומר, איזה מאמץ יקבע לנו את הטמפרטורה המקסימלית? זה המאמץ הלחיצה, בסדר? שהוא שווה לדלטה Y, בערך מוחלט, לסיגמה Y. אז אוקיי, אז באופן עקרוני, מה שאני צריך לעשות זה למצוא את המאמץ בקטע הזה, ולמצוא את המאמץ בקטע הזה, ולמצוא את המאמץ בקטע הזה, לראות מי המקסימלי ביניהם, מי נותן לי ביטוי מתמטי יותר גדול, ולהשוות אותו לסיגמה Y, נכון? או פשוט להשוות את המאמץ כאן לסיגמה Y, המאמץ כאן לסיגמה Y, והמאמץ כאן לסיגמה Y, ולחלץ מכל משוואה את הטמפרטורה ולקחת את הקטן, זה אותו דבר, את הטמפרטורה הקטנה. למה הקטנה? כי היא הראשונה שתגרום לאלמנט הספציפי להגיע למאמץ הקנייה. אבל אני רוצה להיות יותר חכם, אני אומר שלכל אורך המוט יש לנו, בכל נקודה ונקודה יש לנו אותו כוח צירי. לפי דעתכם, איזה קטע ירגיש מאמץ מקסימלי? איך אני יודע? אני אומר, סיגמה שווה, המאמץ שווה ל הכוח פי חלקי A.
מהו, סליחה, הכוח הצירי, הכוח הצירי חלקי A. אני רואה שהכוח הצירי הוא לא משתנה לכל אורך המוד, נכון? בכל נקודה ונקודה יש לנו אותו כוח צירי, אבל בכל נקודה ונקודה גדול יותר השטח. אבל עכשיו, איך משפיע השטח? כי כל שהשטח יותר גדול, המאמץ יותר קטן, וככל שהשטח הוא יותר קטן, אז המאמץ הוא יותר גדול. כלומר, מי שידאיג אותנו, זה הרכיב בעל השטח הקטן. בסדר? ולכן אני אומר, אוקיי, אז אוקיי, מי שידאיג אותי, זה הקטע הזה, והקטע הזה. הקטע הזה לא מדאיג אותי. למה? כי המאמץ שלו הוא יותר קטן מכאן. אז איך אני מחשב את המאמץ לקטע הזה או לקטע הזה? זה יהיה אותו דבר, כי יש להם אותו, יש להם אותו שטח ופועל עליהם אותו כוח לחיצה. אז זה פשוט לקחת את כוח הלחיצה, נכון? RA, לחלק אותו לשטח, 1.5A. עכשיו אנחנו צריכים לשים לב. הריאקציה שיצא לנו, שאם אתם תבדקו בביטוי, היא תהיה חיובית, בסדר? בסדר, היא תהיה חיובית. כלומר, באמת, בסופו של דבר על המוט הזה, יש כוח שהוא לחיצה. אז אני אומר, אז אני רוצה להגדיר מאמץ לחיצה, אז הוא יהיה שלילי, אני יודע שהביטוי הזה חיובי, נכון? הביטוי הזה חיובי, אבל זה מאמץ לחיצה והוא צריך להיות שלילי. וכאשר אני משווה אותו לתסבולת, אז גם, סליחה, למאמץ הקנייה, אז גם המאמץ הקנייה צריך לקבל מאמץ, סימן שהוא חיובי. למה? כי זה מאמץ, כי זה קודם כל נתון שזה בערך מוחלט, אוקיי? סליחה, שזה בערך מוחלט, והוא שווה לסיגמה Y, ואני יודע שמאמץ לחיצה זה בסימן מינוס. אז מכאן אני יכול לחלץ את הטמפרטורה. איך? את הביטוי שמצאנו. אבל לגף אחד במינוס, לא אם אתה שם את שתיהם, זה לא משמעותי. זה יצטמצם, בדיוק. זה בסדר. אתה רוצה אבל שהוא יש לי... או שאני לוקח את המאמץ בערך מוחלט, אני מחשב אותו מכאן, בערך מוחלט, ומשווה אותו לערך המוחלט של המאמץ, או אני שם אותו עם הסימן, ושם את הסימן של המאמץ הקנייה בהתאמה. אז בסדר? ויש לנו את הביטוי של RA בסעיף ב', נציב אותו, ונחלץ את הטמפרטורה. בסדר? אני לא רוצה לעשות את הדבר הזה, אני רוצה להראות לכם את זה בתרגול עצמו. בסדר? כי אין לנו זמן, אני רוצה פשוט דחוף לעשות את השאלה השנייה. אז הנה זה. זה כאן. אנחנו עשיתי את השוויון הזה, פשוט אתם לוקחים את הביטוי הזה, איפה שאני מסמן בעכבר, מצבים אותו כאן, ומחלצים את דלטה T. זה מובן מה שאני אומר? כן. רק למה המינוס, היית חייב לשים מינוס גם במאמץ המקסימלי, לא הבנתי. שנייה. מאמץ לחיצה. כן, כי זה מאמץ לחיצה. אם אני אומר לך שפועל על ה... תראה, בואו נסחר. אבל כבר שמנו לחיצה בכוח שהוא לחיצה. יש לך את המוט הזה, אוקיי? ופועל עליו כוח פי. ואני אומר לך, סתם למשל, המאמץ השלילי המקסימלי בערך מוחלט הוא שווה למינוס 180. מגה פסקל. בסדר? והשטח, סתם למשל, הוא שווה ל-1 מטר רבוע. מהו הפי המקסימלי שאני יכול להפעיל על המבנה? אז מה המאמץ כאן? בערך מוחלט זה פי חלקי A, נכון? בערך מוחלט. אבל זה מאמץ לחיצה, אז אני צריך לשים כאן מינוס, נכון? ואני משווה אותו למינוס 180, ואני אקבל פי חיובי. אני לא יכולתי לעשות, אוקיי, אני לוקח, עושה מינוס פי חלקי A, ומשווה את זה ל-180. למה? יצא לנו פי שלילי. מה זאת אומרת פי שלילי? שהכוח הוא פועל בכיוון הפוך, אבל אני אומר לך שהכוח הוא כוח לחיצה. כן, סבבה. לא, פשוט לא ראיתי שה-G הוא שלילי. בסדר? אז אותו עיקרון גם בשאלה עצמה.
אני הנחתי ש-RA שהוא גורם ללחיצה, אז זה מה שאני עושה. אני צריך לבדוק בסופו של דבר האם הוא באמת כוח לחיצה, ולהשוות אותו, ולמצוא את המאמץ, ולהשוות לתסבולת. הפעולות המתמטיות, אני רוצה לדלג עליהן, אין לנו מספיק זמן, אני עוד פעם, אני הולך לקחת קצת זמן לחרוג בזמן ולפתור את השאלות הבאות, זה ממש דחוף. אז בעיקרון, השאלה השנייה שרציתי לפתור איתכם, זה שאלה עם חתך מורכב, אבל אני לא אפתור אותה היום, בסדר? אני רוצה לפתור שאלה אחרת, והדבר הזה בכוונה, כדי שתדעו לפתור את שיעורי הבית שלכם. בהמשך שיעורי בית מספר 1 וגם המטלה השנייה. אז אני מדלג על החתך המרוכב, אני מבטיח לכם לעשות לכם את זה באיזשהו זמן. אחמד. כן. אתה תעשה לנו איזה שעת קבלה או משהו? כן, היום יש לי שעת קבלה למי שרוצה. זה יהיה בשעה 9 אחרי התרגול השני. תודה. בבקשה. אחמד, יש צפצופים כאלה. אני יודע, זה, אני פשוט במעונות ו... זה המאה ושתיים שמצפצף כל היום. זה המאה ושלוש. ושלוש. אוקיי, אז אנחנו נפתור את המבנה הזה. אז סוף סוף, סיימנו עם הניתוח של מוט בודד, אוקיי? קו ישר. ועכשיו אנחנו נכנסים למבנים. נסתכל על מבנה שהוא מורכב מכמה מוטות ומקורות ולא יודע מה. בסדר? מכמה רכיבים שונים. ונראה איך אנחנו מתעסקים עם הדבר הזה. אז יש לנו את המבנה הזה, שהוא מורכב מקורה AD, קורה רציפה, אוקיי? המשכית, אוקיי? שהקשיחות שלה לכפיפה היא אינסופית, כלומר, היא לא מתעוותת, היא לא מתכופפת, היא כל הזמן ולא מתקצרת ולא מתארחת. היא כל הזמן נשארת בצורה שלה. אוקיי? ומחוברים אליה מוטות בנקודה D, מוטות דו-פרקיים בנקודה D ובנקודה B. על המבנה הזה פועל כוח P ושינויי טמפרטורה במוטות. בסדר? ודורשים מאיתנו לחשב את הכוחות במוטות ואת הריאקציות בנקודה A. השאלה היא, אם אני רוצה לפתור, לחשב את הכוחות, אני צריך לדעת אם המבנה הזה מסוים, לא מסוים, אז מה אתם אומרים? תעשה שיווי משקל. אז בואו נבדוק משיווי משקל. אוקיי. אז אני רוצה עכשיו לבדוק שיווי משקל, לוקח את כל הקורה, יהיה לנו כאן כוח אנכי, כוח אופקי, זה מה שיכול להפעיל לנו הכוח הסמך. אוקיי? מניח שבמות הזה יש כוח מתיחה, N, B, C, וכאן יש לנו כוח גם מתיחה, N, D, F, יש לנו כאן A, Y, וכאן A, X. אז אם אני עושה סיגמה F, X על המבנה, אני מוצא ש-A, X שווה ל-0, ולא לשכוח לשים את הכוחות. וכאן כמובן אני לא מכניס את הטמפרטורה, כי הטמפרטורה היא לא עומס. אז מסיגמה fx יצא לנו שay שווה ל-0 ל-ax שווה ל-0. נעשה עוד שתי משוואות, שתי המשוואות איזה נעלמים הם הולכים להכיל, אז את nbc, את ay ו-ndf, כלומר יהיו לנו עוד שתי משוואות עם שלושה נעלמים, כלומר המבנה הזה לא מסוים פעם אחת. זה מובן? כן. אוקיי, אז בואו נרשום את המשוואות האלה. אז בואו נעשה את המשוואה הראשונה, סיגמה FY, אוקיי? אז אנחנו נקבל AY ועוד NBC מינוס P מינוס NDF שווה ל-0. זאת המשוואה הראשונה. בואו נגיד זאת המשוואה הראשונה, אבל לא, זה לא משנה. אבל משום שמצאנו אותה, אז זה כבר לא רלוונטי בשבילי. אז זאת המשוואה הראשונה, בואו נכתוב את המשוואה השנייה. אני הולך לעשות עכשיו סכום מומנטים בנקודה הזאת.
אז שני הכוחות האלה לא השתתפו במזוואה, כי אין להם זרועות. ואיזה כוחות השתתפו? הכוחות במוטות והכוח החיצוני. אז המרחקים נתונים לנו בשאלה. הכוח MBC עושה לנו מומנט שהוא עם כיוון השעון, נגד כיוון השעון, סליחה, MBC כפול L. הכוח P עושה עם כיוון השעון, אז זה יהיה מינוס P כפול 2L, והכוח NDF גם עושה עם כיוון השעון, אז אני נכניס אותו בשלילי, כי הגדרתי שהמומנט החיובי הוא נגד כיוון השעון, כמו שלמדתם במכניקה הנדסית. אז NDF כפול 3L. אז אוקיי, חסרה לנו כאן עוד משוואה. מה היא המשוואה הזאת? המשוואה הזאת היא משוואת ההתאמה. אז כאשר יש לנו מבנה שהוא לא מסוים סטטית, אז יש כמה גישות לפתור, כמו שאמרנו. אז, או לא אמרנו. אנחנו תמיד כמו כאשר הייתה לנו הבעיה הפשוטה, אז פתרנו את המבנה גם עם מבלי לעשות שחרורים, בואו נגיד, בסדר? יש לנו פה שתי משוואות עם שתי נעלמים. מה? זה לא מספיק, יש לנו כאן שתי משוואות. פה יש לנו AY. AY ושני הכוחות. אז אוקיי, אנחנו צריכים לבנות את משוואת ההתאמה. אז במבנים שהם מורכבים, הדרך שאני ממליץ לכם לפתור בה, וממליץ לכם גם לפתור בה בהמשך הקורס, אחמד, סליחה שאני אומר, למה אפשר לפתור איזה מכניקה הנדסית, מומנטים על D? אתה תקבל פשוט, זה לא, זה לא ייתן לך את זה, אם אתה תעשה עכשיו... סליחה, זה 0 שווה ל-0 כזה. זה אותו דבר, סתם, זה יותר חשוב. אני, חברים, אני לא רוצה עכשיו לעסוק במכניקה הנדסית, באמת, אנחנו לא בקושי מספיקים את התרגול, אז מי שיש לו בעיה במכניקה הנדסית, באמת, אני אעזור לו בסוף התרגול, בסדר? אז אני לא רוצה לבזבז את הזמן. אז אוקיי, יש לנו את המבנה הלא מסוים סטטי, אז כדי לפתור אותו, השיטה המומלצת שאני נותן לכם, היא לשחרר, להפוך את המבנה הזה למסוים סטטי, בסדר? ולמצוא את ולסרטט את הדפורמציות כאשר הוא מסוים סטטי, ונדרוש את האילוץ הגיאומטרי. נבדוק מהו האילוץ הגיאומטרי. אז אוקיי, אז אם אני בחרתי, בוא לוותר על המוד NDF, לשחרר אותו, כאילו הוא לא נמצא. אז עם מה אני אשאר? עם הקורה? בוא אני אעשה דבר. אני אשאר עם הקורה. אך מה זה האפשרות היחידה לשחרר? מה? אם היית משחרר את ה-BC לא היה קורה כלום. לא, אני יכולתי לשחרר איפה שאני רוצה. אוקיי, שנייה. לא. אתה לא צודק. שנייה, למה? כי עכשיו אנחנו מתייחסים לעיוות. אנחנו נראה, רגע, אל תקטעו אותי חברים. אז אנחנו נשאר עם הקורה, נכון? עם המוט BC, והסמך. כאן יש לנו כאן סמך קבוע, כאן החיבור הוא פרקי, וגם כאן, חצי פרק יש לנו כאן. וכאן כאילו אין לנו כלום בינתיים. אוקיי? עכשיו, במבנה הזה, נעשה איזשהו, נניח, צורה מעוותת. בסדר? אני לא יודע אם הדבר הזה עולה למעלה, יורד למטה, לא יודע, מניח. אז אני מניח שהוא יורד למטה. אז אני מצייר את המבנה לאחר הדפורמציה. אוקיי? עם הקורה הזאת. כמובן, הנקודה הזאת היא לא יכולה לזוז, נכון? הנקודה הזאת קבועה. הנקודה D, כאשר אני כבר שחררתי את המוט הזה, היא יכולה לרדת ולעלות מבלי שום התנגדות של המוט הזה, נכון? ואם הדבר הזה ירד, אז מה שיקרה למוט הזה הוא פשוט יתארך. נכון? כולם מסכימים? כן. אוקיי, אז אמרנו שמשוואת ההתאמה היא בסופו של דבר קשר שהוא גיאומטרי,
אז שנייה, אנחנו נעשה משוואת התאמה, או כאשר אנחנו משחררים, אנחנו צריכים לרשום את האילוץ הגיאומטרי, לכתוב, לכתוב את האילוץ הגיאומטרי. אז מה האילוץ הגיאומטרי כאן? שההזזה בנקודה D כלפי מטה, אם זה היה סמך קבוע, אז ההזזה הזאת הייתה שווה ל-0, נכון? אבל בסופו של דבר זה לא סמך, זה לא סמך קבוע, יש לנו כאן סמך, בואו נגיד, אלסטי, סמך שיכול לשקוע, והשקיעה הזאת, למה צריכה להיות שווה? להתקצרות של DF. להתקצרות של DF. וההתקצרות זה בעצם ההתארכות שלו עם הפלוס, עם הדלטה T פלוס, ועם ההתכווצות עם הכוח, נכון? כן, אתה אומר נכון, אבל בואו שלב שלב. התקצרו. אוקיי, אז זאת משוואת ההתאמה. אז רגע, רגע, רגע. אנחנו לא סיימנו. אנחנו עכשיו צריכים למצוא את, את ההתקצרות של הדבר הזה. אני יכול לתת לה ביטוי. עכשיו, רגע, ממה מורכבת ההזזה של נקודת D כלפי מטה? אני צריך למצוא ביטוי רק מהדבר הזה. בלי שלוש, לא? תחשוב אותה. אבל התקצרות לא הייתה אמורה לעלות את הדפורמה. אני יכול לעשות... למצוא, שנייה. אני יכול לעשות דמיון משולשים בין ההתארכות שלו להתכווצות שלו. בואו נשתה תרגיל. שנייה, תנו לי, חברים. אז אני צריך למצוא כאן. למצוא ביטוי להזזה של D, ביטוי גיאומטרי, אוקיי? של הדבר הזה. בעזרת מה שיש לי כאן. אז מה יש לי כאן? המות הזה. בואו נגיד שההתארכות כאן היא דלטה L BC. ואני רושם שהיא התארכות. אז אני עכשיו צריך למצוא קשר גיאומטרי בין התזוזה הזאת והתזוזה הזאת. אז אני אומר, מדמיון משולשים, אני יכול להסתכל על המשולש, מה שאני מקיף לכם בירוק, המשולש הזה, ומכל, ולהסתכל על המשולש השני, הגדול, ולראות מה אני מקבל. אז במשולש הגדול, אני יודע שהמשולשים האלה הם משולשים דומים, נכון? נכון? כן. אז במשולש הגדול, האורך של כל הצלע הזאת הוא 3L, ובמשולש הקטן, האורך של הצלע הוא L1. אז מה היחס בין שני המשולשים? 3. כלומר, אם הצלע הזאת היא דלתא, היא שווה לדלתא LBC, אז הצלע הזאת, או הירידה הזאת, תהיה שווה ל3 פעמים ההתארכות. נכון? כן, כן, נכון. ועכשיו אני פשוט מציב את הדבר הזה כאן. אז 3 פעמים דלתא LBC התארכות שווה על ההתקצרות של DF. אני רושם כאן התקצרות. אוקיי, אז למה? אז אנחנו נציב את זה בבת אחת, 3 כפול ההתארכות. ממה מורכבת ההתארכות של BC? אז על הדבר הזה יש כוח, על הדבר הזה יש כוח מתיחה NBC, נכון? אני הנחתי שיש לנו כאן כוח מתיחה, אז הכוח המתיחה הזה, מה יגרום לנו? איזה תרומה ייתן לנו? חיובית, נכון? כי אני מדבר עכשיו על התארכות. אז ואני לא יודע למה שווה הכוח הזה, אז אני משאיר אותו נעלם. אז MBC כפול האורך, שזה L,
חלקי EA, נתון שעד. למה השלוש כפול ה-BC דווקא? ה-BC זה הקצר, זה התחות הקצרה. אז זה שליש מהגדול. לא, שנייה, זה המשולש הקטן, וזה המשולש הגדול. אתה רואה את המשולשים? אתה מבטא את הגדול באמצעות הקטן, דין. כאן יש לנו את הארכות של... כאן יש לנו את הארכות של... הבנתי, הבנתי, בסדר גמור. BC, וכאן יש לנו את הארכות כאן. אז אני אומר ש... זה L, וכל זה 3L. אז כלומר, היחס בין המשולשים הוא 3. אז אם זאת דלתא, אז זה יהיה 3 דלתא. בסדר? אני מקווה שזה מובן לכולם. ה-BC הוא באמצע, ה-DF הוא בצד ימין. כן, זה בשליש הראשון, זה לא באמצע. אז אוקיי, אנחנו עכשיו רק מחשבים את ה, למה שווה את הארכות, למה שווה את קצרות. אז על המוט הזה, BC, פועל לנו כוח מתיחה NBC, אז הוא נכנס בתרומה שהיא חיובית, ויש לנו גם טמפרטורה, ופועל לנו כאן קירור, ואיך הקירור יתרום להתארכות? בצורה שלילית. אז זה יהיה מינוס... זה יהיה מינוס אלפא דלתא T כפול האורך שזה L. נכון? אפשר לחזור על זה בבקשה? כן. אתה הבנת את הקשר הזה? את זה הבנתי, את הקטע עם המינוס פלוס גם בחלק הקודם. כן, אז אני אומר. אז מה אני הנחתי? מה רשום לי כאן? דלתא אל מה? התארכות, נכון? נכון. אוקיי, אז אני הולך, אז התארכות של איזה מוט? BC, אני הולך למוט BC. אני אומר, מה הם העומסים שפועלים עליו? אז יש לנו כאן, יש לנו כאן, סליחה, כוח מתיחה, זה הכוח. וקירור. נכון? NBC. ויש לנו גם כאן קירור. אז המתיחה, מה התרומה של המתיחה להתארכות? בפלוס. בפלוס. ולכן זה נכנס בפלוס. מה התרומה של הקירור להתארכות? במינוס, נכון? ולכן היא נכנסת במינוס. אז פה אני כאילו צריך להסתכל לכל מקרה בצורה אינדיבידואלית, כאילו זה לא כמו שעשינו במכניקה שפלוס זה מתיחה ומינוס זה חיצה ו... כן, כן, בדיוק. כל אחד יכול לעבוד עם ההגדרות שהוא רוצה. בסדר? כי זה מבלבל קצת להעביר את זה ככה. בסדר, נכון, אבל לפעמים זה גם יותר הגיוני, כן. זה יותר הגיוני, כי גם אם נשאר עם ההגדרה הזאת שדלתה אל חיובי זה התארכות, זה פשוט יעשה לכם הרבה טעויות, אז אני מעדיף שאתם תבינו באמת מאיפה נובעים הסימנים, במקום סתם ללכת לאיזשהו, לפי איזשהו סדה, או לפי איזשהו סדר בראש שלכם, וסתם יהיו לכם טעויות ואתם לא מבינים ממה הטעויות האלה. אז לא, אני מעדיף שאתם תבינו מה ההשפעה של כל דבר, זה יותר טוב. בסדר? ככה יהיו לכם פחות טעויות. אז אתה יכול לחזור על זה שוב, אחמד? זה פשוט חשוב להבין, זה טוב. אני אומר, אני יכול ללכת לפי, לעבוד כמו מחשב. זהו, ההגדרה החיובית, דלתא אל חיובי, זה התארכות. דלתא אל שלילי זה התקצרות. אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה את זה. אני רוצה להגדיר מה שבא לי, מה שבא לי, ולראות מה ההשפעה של כל הכוחות שפועלים על הרכיב בנפרד. אם אני הגדרתי שהדלתא אל החיובי, אם אני הגדרתי שהדלתא אל זה התארכות, אז אני רואה מה ההשפעה של הכוחות שפועלים על המוט הזה להתארכות. אם על הדבר הזה חווה לחיצה, אז אני מכניס את הלחיצה הזאת בשלילי. אם פועל חימום, מכניס בחיובי. וככה. בסדר? אז אני ממשיך. מה הביטוי השני שאנחנו צריכים להציב? זה הביטוי הזה. נכון? למה שווה דלתא LDF? ואני אומר שהדלתא LDF זה ההתקצרות. אז אוקיי, אמרתי שזה התקצרות, אני הולך לרכיב DF ואומר
שנייה, מה הוא מרגיש? אני רואה בדגח, אני הנחתי שהוא מרגיש מתיחה. בסדר? שימו לב, אתם לא יכולים, אוקיי, עכשיו אני מתלבט, אני רוצה עכשיו לשים אותו לחיצה. אם שמתם אותו לחיצה, אז המשוואות האלה כבר לא נכונות. המשוואות האלה נבנו על סמך שזה מתיחה, אז אני צריך להיות עקבי. בסדר? אז הנחתי שזה מתיחה, אני ממשיך עם זה ככה. אז אוקיי, אני הגדרתי שדלטה אל זה התקצרות, יש לנו כאן מתיחה. מה התרומה של המתיחה? שלילי. מהו כוח הצירי? זה NDF. כפול אבל האורך. אבל אחמד, אבל אני יכול להסתכל, אבל על הציור המקורי, ולהבין שאם הנחתי שהכוח למטה, אז המות יהיה לחוץ. כשאני סרטטתי את הדבר הזה, אני לא... לא, לא את הדבר הזה, בסרטוט המקורי. נו. בסרטוט המקורי, אם אני מניח שהכוח למטה, אז עמוד בלחיצה, אז בכל מקרה זה תהיה התכווצות. לא. הדבר הזה, החתך הזה, זה אומר שיש לנו מה, כאשר יש לנו כוח שהוא יוצא מהעמוד, זה מתיחה. זה לא לחיצה. מכניקה הנדסית. אין בעיה, אז בגלל זה אני אומר, אם... טוב. אז הדבר הזה מרגיש... לא, לא משנה, לא משנה, אני מעכב את האחרים, אז... סבבה. אז אוקיי, בואו נחזור ל-DF. אז אמרנו שפועל עליו כוח מתיחה, ועכשיו יש לנו כאן טמפרטורה. אז הטמפרטורה, ויש לנו כאן טמפרטורה שהיא חימום. אז מה יתרום החימום? שלילי. להתקצרות שלילי, מצוין. אז אוקיי, אז זה מינוס אלפא, דלטה T כפול L. וזהו. מכאן יש לנו את המשוואה השלישית, נכון? יש לנו עכשיו שלוש משוואות עם שלושה נעלמים. אני משאיר אתכם עם המשוואות האלה, תפתרו אותם לבד ותקבלו את התשובות שקיבלתי בתרגול. זה מקובל? כן. עכשיו אני רוצה דחוף, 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 לפתור שאלה קצרה, מבנה מסוים סטטית, כי זה גם חשוב לשיעורי הבית שלכם. זה ממש חשוב, זה ייקח לי 10 דקות. משהו כזה. בסדר? זה ממש חשוב כדי שתשלימו את השיעורי הבית שלכם. עכשיו, מה קורה כאשר יש לי מוט שהוא בשיפוע? אנחנו קודם, אנחנו אמרנו קודם, אנחנו כשחישבנו אותה, למשל, את ההזזה, אם הדבר הזה היה ישר, אז אני יודע שההזזה של הנקודה הזאת כלפי מטה שווה להתארכות. נכון? עכשיו, המוט הזה בשיפוע. אני לא יכול לומר שההזזה הזאת כלפי מטה היא שווה להתארכות של המוט הזה. זה יהיה לא נכון. אז אוקיי. אז מה, אז עכשיו נראה מה אנחנו עושים כאשר יש לנו מוטות שהם משופעים. אז המבנה הזה מסוים סטטית, נכון? אני יכול לפתור את כל הכוחות בו. בעזרת שיווי משקל. נכון? מה אני עכשיו? יש לנו כאן את הקורה, יש לנו כאן את הריאקציות, זה הדגח, נכון? ויש לנו כאן את המוט, זה הכוח N. ואני מניח שהוא במתיחה, בסדר? והזווית הזאת זו 30, עושה, בואו נגיד שהנקודה הזאת זו נקודה A, אז יש לנו כאן AY ו-AX. הריאקציה הזאת שווה ל-0, ונעשה כאן עכשיו סכום מומנטים, בסדר? סכום מומנטים, ואני אדע מה הכוח הצירי, בסדר? אם נעשה את הדבר הזה, אז זה יהיה לנו סכום מומנטים, ויש לנו כאן את הכוח P, כמובן. אז ה-P עושה מומנט שהוא שלילי, מינוס P כפול 2L, נכון? והכוח הצירי, אנחנו ניקח את ההיטל האנכי שלו, אז זה... והוא עושה מומנט שהוא חיובי, אז זה ייכנס N סינוס 30 כפול, זה ההיטל, כפול הזרוע, מה הזרוע? זה L, נכון? וכל העסק הזה שווה ל-0, נכון? מכאן נחלץ את ה-L וה-L מצטמצמים, יהיה לנו שה-N שווה ל-4P, נכון? כן. אוקיי. האם אני צריך למצוא את הריאקציה ב-AY?
אם אני יכול למצוא אותה, אבל זה לא יתרום לי, בסדר? אם אני רוצה עכשיו לחשב את ההזזה בקצה, דרוש במבנה הזה לחשב את ההזזה כאן, בנקודה הזאת. אז אם אני רוצה לחשב את ההזזה בנקודה הזאת, הריאקציה כאן היא לא תתרום לי בכלום. AX שווה, אבל N קוסינוס 30, אני טועה. לא, הקוסינוס זה ההיטל האופקי. הסינוס זה ההיטל האנכי. ההיטל האנכי הוא זה שווה. אז X לא יהיה שווה ל-0, הוא יהיה שווה ל-N קוסינוס 30. כן, אז זה נכון. סליחה, אני טעיתי, אז זה יהיה שווה ל-N, נכון. אתה צודק. סליחה. אז אוקיי, בכל זאת, הריאקציות בנקודה הזאת... זה גם סינוס 30 לחלק 2, זה רבע. לא, 2 חלקי חצי זה 4. נכון? נכון, נכון. אני רואה עד כדי כך גרוע במתמטיקה. בסדר, אז... אגב, אתה מסתכל לפי הכוחות החיצוניים, ופה יש רק פי בציר ה-Y, בגלל זה X שווה ל-0. לא, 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 אבל יש לכוח הצירי הזה היטל. אם אני מסתכל עכשיו על המבנה הזה, יש כאן היטל שהוא אופקי, ויש לנו כאן היטל שהוא אנכי, נכון? זה N סינוס, זה N קוסינוס, נכון? כאן יש לנו כוח P למטה, כאן יש לנו AX, ויש לנו כאן AY. בסדר? ומכאן... אתה לא חייב אבל לחשוף את הכוחות במוטות, כאילו אם אתה מסתכל... לא, זה לא שנייה. אז יש לך מלמעלה, נכון, נכון, נכון. אם אני רוצה עכשיו למצוא הזזות, אני צריך למצוא את ה... מה קורה באלמנטים, את הדפורמציות באלמנטים, ולקשר את זה להזזות. אז איזה אלמנט יש לנו כאן שהוא מתעוות? רק המוט הזה. אז כדי לדעת מהו העיוות שלו, אני צריך רק את הכוח הצירי, והריאקציות האלה לא מעניינות אותי. בסדר? עכשיו, בסדר אוקיי. אני עכשיו יכול למצוא את ההתארכות? כן, אני יודע כבר מהו הכוח הצירי, הוא כוח מתיחה, אז הדבר הזה מתארך, נכון? וההתארכות שלו שווה ל-4P, כפול האורך שלו, בואו נראה, מה האורך של הדבר הזה? זה יהיה שווה ל... L כפול שורש שלישי, נכון? L כפול שורש שלישי. חלקי EA. אוקיי, אני מצאתי את ההזזה הזאת, את ההתארכות של הדבר הזה. אנחנו אמרנו ש... את ההזזות, אנחנו בעזרת המחשבה שלנו מקשרים בין הדפורמציות להזזות. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לראות מהו הקשר, קשר גיאומטרי. אז אוקיי, ניקח את המבנה הזה ובואו ננתח מה קורה כאן. מאיפה השורש 3? זה הסינוס? כן, זה, לא, לא משנה לי המספרים עכשיו, בסדר? זה אני עכשיו רוצה שתבינו מה שאני עושה. אנחנו אמרנו שגם הקשרים הגיאומטריים לא קשורים בכוחות. אז זה, שלסרטט את הכוח זה לא משהו שהוא מעניין. אז אני מסרטט את המבנה המעוות בצורה הזאת. הנקודה הזאת, אם האלמנט הזה הוא לא מתארך, כי הוא קשיח אינסופית, אז הנקודה הזאת, מבחינה אופקית, היא נשארת במקומה. כולם מסכימים? איזה נקודה שוב? בנקודה הזאת, אני אומר. היא לא יכולה לזוז אופקית. כלומר, כל הקורה הזאת רק מסתובבת. וכל הנקודות עליה יורדות בצורה אנכית. אין, אני לא יכול לעשות... אין אפשרות אחרת. הקורה הזאת רק ככה יורדת. כלומר, הנקודה הזאת רק תרד. ואיך? ולמה זה? מה? כי המוט הזה הוא לא יכול להתארך. אם הוא לא יכול להתארך ולא להתקצר, אז מבחינה אופקית הנקודה הזאת נשארת במקומה. האם הוא יכול לרדת למטה? כן, הוא יכול, בתנאי שהדבר הזה אלסטי. והוא כן אלסטי, אז כן, הוא ירד. מובן. בסדר? Okay. אוקיי, אז אנחנו עכשיו צריכים לקשר בין ההתארכות לבין לבין ההזזה הזאת ומשם להזזה הזאת בעזרת יחס משולשים. הנקודה הזאת לא יכולה לרדת. מה? אמרנו שהנקודה לא יכולה לזוז ופה היא זזה לפי הדפורמציה הזאת. היא זזה כלפי מטה, בלבד. אני מסכים איתך שיש כאן משהו.
הנחת וידאו. אבל אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה, אני בשיעור הבא נרחיב על זה. בסדר? כאשר הקורה הזאת מסתובבת, אז כל הנקודות רק זזות בצורה אנכית. אנחנו יודעים שתנועה מעגלית היא מורכבת מהזזה אנכית וגם מופקית. בסדר? אבל משום שיש לנו כאן הזזות שהן קטנות, אני מזניח את ההזזות האופקיות. ואנחנו נוכיח את זה בתרגול הבא. עכשיו תקבלו את זה כעובדה. אוקיי, אז אני רוצה לקשר בין ההזזה הזאת להתארכות. איך אני מוצא עכשיו את הקשר הזה? אז רגע, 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 רגע. בואו נבין את הכל, איך זה התחיל. אז רגע, אני יודע שהמוט הזה, הוא התארך באיזשהו דלטה. ככה, בואו נגזים, אוקיי? הוא התארך באיזשהו דלטה. וכאשר הדבר הזה מתארך בדלטה הזאת, עכשיו הוא יכול להסתובב, נכון? אנחנו אומרים שהמוט הזה מתארך, ואנחנו יודעים שהקורה הזאת היא רק יורדת כלפי מטה, נכון? הנקודה הזאת, היא רק יכולה לרדת כלפי מטה, נכון? ומשום שבסופו של דבר, כלומר, הנקודה הזאת, הנקודה של המוט, של קצה המוט, נמצאת עכשיו כאן, אבל בסופו של דבר היא צריכה להיות כאן, אז מה המוט הזה צריך לעשות? להסתובב, נכון? להסתובב מכאן, מהנקודה הזאת עד כאן, נכון? מסכים? אני אומר, בואו נתחיל מההתחלה. מה שעשיתי, אני סרטטתי קודם את ההתארכות. את ההתארכות של המוט הזה. אני אומר, רגע, הנקודה הזאת, אז אם הוא יתארך, כלומר הנקודה הזאת הגיעה לכאן, אבל בפועל היא לא יכולה להגיע לכאן. למה? כי היא מאולצת להיות רק על הקו הכחול הזה. למה? כי הקורה הזאת מונעת ממנה. אוקיי. כלומר, המוט הזה מסתובב, אני בואו... בצורה הזאת. מסתובב, ואז מגיע לנקודה הזאת. נכון? כלומר, הנקודה הזאת, זאת הנקודה הסופית שיגיע, זאת הנקודה שיגיע אליה המבנה. כלומר, המבנה המעוות יעבור בנקודה הזאת. בסדר? זה מובן מה שאני עשיתי? והמוט הזה כמובן יגיע לכאן. זה הניתוח. בסדר? מה שאנחנו עשינו מקודם, זה פשוט אנחנו ציירנו ישירות מה קורה. אבל רגע, אנחנו רוצים להבין איך זה קורה. אז מה שקרה, המוט הזה התארך, אוקיי, הוא התארך, אבל אני יודע שהנקודה הזאת צריכה להישאר על הקו האנכי הזה, נכון? אז זאת אומרת שהנקודה הזאת, המוט הזה צריך להסתובב ולהגיע לנקודה הזאת. האם הוא יכול להסתובב? כן, כי יש לנו כאן פרק. אז אוקיי. ומכאן אנחנו מקשרים את הגיאומטריה. אנחנו מוצאים את הקשרים הגיאומטריים. אז מה שכן, כאשר המוט הזה מסתובב, אז הוא מסתובב על הקו הזה. על הקו שמונח לו. אז הזווית כאן היא 90 מעלות. בסדר? אם הזווית הזאת, וגם הזווית הזאת אני יודע שהיא 90 מעלות. הזווית הזאת 30, מה הזווית הזאת? 60, נכון? והזווית הזאת 30. נכון? עכשיו אני לוקח את כל המשולש הזה, מסרטט אותו הצידה. מה זה האדום הזה? התארכות, לא? נכון, זאת ההתארכות. ומה זה הכחול הזה? זאת השקיעה של הנקודה הזאת, נכון? מסכימים? כן, כן. אז יש לנו כאן משולש שהוא כאן עם 90 מעלות, והזווית הזאת היא 30. למה שווה הצלע הזאת? אז היא שווה ל... אנחנו יודעים שסינוס הזווית
30 שווה ל דלתא n חלקי ההזזה הזאת. ההזזה הזאת אני אקרא לה, בוא נגיד שזאת הנקודה b, אז דלתא b כלפי מטה. ומה זאת ההזזה הזאת? זאת התארכות. ומכאן הדלתא n שווה לה סינוס 30 כפול דלתא b. סליחה. אני רוצה את דלתא b. את דלתא l אנחנו חישבנו כבר מכאן, נכון? ומה שאנחנו רוצים את דלתא b. אז דלתא b כלפי מטה. נכפול בדלתא b. את דלתא l אנחנו צריכים לחלק אותה בסינוס 30. אפשר להגיד כפול 2 פשוט וזהו. בדיוק, אז זה כפול 2, אז זה יהיה פשוט 8 שורש שלישי, PL חלקי EA. אבל רגע, זאת ההזזה של איזה נקודה? האמצעית. לחמיל בשתיים. מה ההזזה של הנקודה בקצה? כפול 2, נכון? אז בואו נגיד שהנקודה הזאת היא C, אז השקיעה של נקודה C שווה ל-2 כפול דלתא b מטה. וזה יהיה, כל הדבר הזה שווה ל-16 שורש שלישי PL חלקי EA. דלתא L זה האדום? דלתא L זה האדום. אתם, יש לנו, אני יכול עכשיו לתת לכם רק 3 דקות ליותר. אני אחזור בקצרה לדבר על מה שאנחנו עשינו. אז יש לנו את המבנה המסוים הסטטית הזה, ודרשו מאיתנו לחשב את השקיעה בקצה. אז כמו שאמרנו, כדי לחשב הזזות, אנחנו צריכים לדעת מה הם הדפורמציות בכל אלמנט ואלמנט, ובעזרת המחשבה שלנו, בעזרת קשרים גיאומטריים, נחבר בין למצוא את הקשר בין הדפורמציות להזזות. אז בסדר, כדי לדעת מהי הדפורמציה במוט, אני צריך לדעת מהו הכוח הפנימי בו. איך אני אמצא את הכוח הפנימי בו? משום שזה מבנה שהוא מסוים סטטית, אז עשיתי שיווי משקל, סכום מומנטים, ומצאתי מהו הכוח הפנימי. ידעתי, עכשיו אני יודע מהו הכוח הפנימי, אני מחשב את הדפורמציה. מחשב בנוסחה הרגילה שלמדתי ממרקדי, N, L חלקי EA. אוקיי, מצאתי את ההתארכות. בינתיים זה לא נותן לי כלום, אני צריך לדעת מהו הקשר בין ההתארכות להזזות. אז בואו, אז מה שאנחנו נעשה, ניתוח למה שקורה. אז אוקיי, המוט השחור הזה מתארך בהתארכות דלתא שחישבנו. ואני מסמן את ההתארכות הזאת באדום. מהניתוח שלנו למבנה, אנחנו הבנו שהנקודה B היא לא יכולה לזוז ימינה שמאלה, היא רק יכולה לזוז למטה או למעלה. אז בסדר? אז כלומר, הנקודה B מוכרחת להיות על הקו הזה. נכון? אבל הנקודה B היא גם חלק מהמוט. אבל אני יודע שבסוף הנקודה הזאת יהיה על הקו האנכי, על הקו האנכי הזה. אז אוקיי, אז המוט הוא מתארך, ולאחר מכן הוא מסתובב. איך הוא מסתובב? בניצב להתארכות שלו, בניצב לכיוון שלו. הוא מסתובב. בסדר? אז מתחתי את הקו הניצב הזה, ובנקודת המפגש של הקו האנכי עם הציר הזה, הציר הזה קוראים לו ציר ויליות, מצאתי את הנקודה B איפה שתהיה בסוף. ומשם אני סרטטתי את המבנה, מתחתי קו מכאן לכאן ומכאן לכאן. עכשיו, אוקיי, אז איך אני, עכשיו, לפי הניתוח שלי ולפי הסרטוט שלי, אני מחשב בעזרת הגיאומטריה מה הקשר בין ההתארכות להזזה האנכית. אז אני לוקח את המשולש הזה, את המשולש, ושם אותו בצד. אני אומר שיש לי את זה, אני יודע, ואת הזוויות אני יודע, בחישוב זוויות, ומצאתי את הקשר. מצאתי את הקשר בין ההתארכות להזזה בנקודה הזאת.
דרשו מאיתנו לחשב את ההזזה של, של הנקודה בקצה, אז מה שנעשה, נשתמש ביחסי משולשים כמו שעשינו בתרגיל מקודם. והיחס בין המשולשים הוא, בין המשולש הקטן למשולש הגדול הוא 1 ל-2. אז אם הצלע הקטנה היא דלתא בי, אז הצלע הגדולה היא פעמיים דלתא בי. וכך מצאנו את השקיעה של הנקודה הזאת. בסדר? אני יודע שזה היה תרגיל שהוא קשה, יחסית, אבל יש לכם שיעורי בית שהם קצת דומים לתרגיל הזה, כאשר הוא לא מסוים, מה עושים? אני רוצה שתתאמצו וכן תפתרו. בסדר? איזה תרגילים השיעורים? אני אגיד לכם איזה תרגילים במטלה אחת אתם יכולים להמשיך. יש תרגילים במטלה הראשונה שאתם עדיין לא יכולים לעשות, ואני לא דורש להגיש אותם. בסופו של דבר אתם צריכים להגיש רק 10 תרגילים, בסדר? אז אני אגיד לכם... שלח לנו מייל? כן, כן, ברור. אני אשלח לכם מייל, וזהו, אנחנו סיימנו. בתרגולים הבאים... אם תוכל כמה שיותר מהר, זה יהיה טוב שנוכל להתחיל לעשות את השיעורים. רגע, אחמד, מה זאת אומרת 10 תרגילים? בסך הכל מתוך 13? מתוך 12? 10 תרגילים מכל קובץ שיש לי. סך 16. בסופו של דבר, המינימום שאתם צריכים להגיש לי במטלה זה 10 תרגילים. הגשנו, אני הגשתי ספציפית, הגשתי לך כבר את תרגיל אחד, אז מה אני אעשה? אז אתה תמחק את ההגשה, תפתור את שאר התרגילים ועוד פעם תגיש, בסדר? אז אוקיי, חברים, מה שאנחנו הולכים לעשות בתרגולים הבאים, נדבר כאשר מה קורה כאשר גם הרכיבים האלה, הרכיב האופקי הזה, יכול לזוז ימינה ושמאלה, בסדר? ונראה מה קורה כאשר יש לנו מבנים שהם לא מסוימים סטטית. בשיעורי הבית בכל זאת יהיה לכם מבנים שהם לא מסוימים סטטית. תשבו, תסברו את הראש, תנסו כמה שיותר לפתור אותם, ואם לא, אני בכל זאת אני אתן לכם שיעורי בית שהם, שאתם כן תוכלו לפתור אותם ולהגיש. אז מה להגיש לך השבוע, אחמן? אני אשלח לכם מייל מסודר ויהיה בסדר, בסדר? אז בתרגול הבא אנחנו נמשיך, אנחנו נתעמק עוד יותר בבעיות האלה, ונראה איך נפתור אותם. כאשר הכל כבר, כל האופציות של פתוחות, כאשר יש לנו גם שינוי טמפרטורה במוטות משופעים, כאשר יש לנו כל האלמנטים הם אלסטיים והם יכולים להתארך, אז נראה שם מה אנחנו הולכים לעשות. אז זהו, אנחנו... תהיה לנו להגשה? מה? השבוע? תרגילים משם. כן, כן. אני אסגור לכם מה... אתם דורשים רק גם את תרגיל 0, גם את 1 וגם את 2, אתם כאילו קולטים את זה. לא, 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 תרגיל בית 0, יש לכם חודש... תרגיל בית 0, יש לכם חודש להגיש את זה, בסדר? יש לכם את התאריך, תבדקו במודל עד איזה יום אתם צריכים להגיש את זה. ארקדי אמר שבועיים. לא, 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 אני נתתי לזה חודש. לא, לא, אמר חודש. אני יכול להגיד משהו, אחמד? כן, ממש רב... ממש קטן, ממש קטן, זה פשוט קשור לזמנים של השיעור. אני פשוט חושב שזה הרבה פחות אפקטיבי, במיוחד גם שארקדי נסיים את השיעור שתי דקות לפני הסוף. אני פשוט חושב שאם האוניברסיטה מביאה שעה וחצי לדבר הזה, שוב, זה לא באשמתך, כן, אתה רק רוצה לטובתנו. אבל בסוף אנחנו הרבה פחות אפקטיביים שהשיעור מתנהל כמעט שעתיים. ואני רוצה להצליח בקורס. אז סתם, תקחו את זה ב... לא יודע. אז מה אתה אומר? אתה רוצה שהתרגול יהיה שעה וחצי וזהו כאילו? לא, אולי אפשר להתחיל את התרגול בחמש ורבע, שתהיה לנו את ההפסקה אחרי ארקדי. לעשות סדר, זה מה שאני מבקש, כאילו. ולא מספיק גם עם החמש. אולי צריך להאריך את השעות של הקורס הזה, ולעשות לנו הפסקה כמו שצריך. אני גם לא מצליח ללמוד ככה, זה היה היום הכי קשה שהיה לי בכל התואר. אנחנו מ-3:40 בשיעור עד עכשיו. כל אחד מהבוקר לא היה לי הפסקה אחת. מאחת. עוד 10 דקות, ולא משהו שבאשמתך, אתה רק בא לקראתנו, אבל יכול להיות שהאוניברסיטה לא מספקת את הזמן שצריך בשביל הקורס הזה. אחמד, אם נתחיל נגיד את השיעור בחמש ורבע, הקבוצה שאחרינו תתחיל אותו בשבע ורבע, האם זה בסדר מבחינתך? לפחות שלנו הסכם בינינו? כן, בעיה, אבל השאלה מה קורה בשנייה, בקבוצה השנייה, אם הם מסכימים. זה לא בשליטתי, זה לא... אני אבדוק את זה. מה, אני מאמין שאתה השיעור האחרון שלהם ביום. אני לא יכול לעשות.
אני פשוט, מי שרוצה אותי, שידבר איתי בשעות קבלה, בסדר? ונדבר, אני אחשוב מהאחר. אחמד, תודה רבה. תודה רבה, אחמד.